בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 26/8/26, אני עם רב סרן בדימוס מליח קושי שמעון בביתו שבקריית עקרון. קושי היה במלחמה חניך בקורס מ"פים, ועם פרוץ הקרבות חזר לגדוד 890 וסופח למחלקת הקצינים שהוקמה על ידי המג"ד איציק מרדכי. בהמשך נלחם עם הגדוד בחווה הסינית במסגרת כוח הקצינים. נפצע בהתקפה של מיגים מצריים באזור אסמאעיליה ופונה לבית החולים שדה ברפידים כשהוא במצב גמגום. קושי מוגדר עד היום כהלום קרב. קושי, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. בבקשה. כן, השם שלי נולדתי מליח שמעון, להורים ממוצא תימני, גם אמא וגם אבא. אבא עלה לארץ ב-1924, כשהוא בן של 3 חודשים, והתיישבו בכפר השילוח. כפר השילוח, המוכתר של הכפר היה דוד שלנו, והוא היה מוכתר ושמר על המערכת היחסים עם הערבים. בפרעות ב-1929 ברחה המשפחה שלי ונכנסה לתוך חומות העיר העתיקה. סבא, שנקרא שמעון מליח, שאני קרוי על שמו, ונדבר על זה יותר מאוחר, הוא יצא מהחומות בגלל שהיה צפוף והקים את שכונת נחלת אחים בירושלים. שכונה בדרך כלל שכולם, רובם תימנים, ושמה הוציא לפועל את חלומו להתעסק ברקמה ולהכיר את קריאת הלוחמים, כאשר במקביל הוא משרת במשמר העם בהגנה. אבא התנדב לצבא הבריטי, לא לבריגדה, לצבא הבריטי, והיה בין הרודפים אחרי הקרב בסלרנו, אחרי מוסליני, והגיע ממש לאותו רגע שהפרטיזנים תפסו אותו, ויש לי בבית תמונות אותנטיות של התלייה, של המוות שלו ושל התלייה, וגם ביקרתי שם. לימים, עוד שאבא היה בצבא, ב-1948 שהוא חזר כבר לארץ, עלתה שיירה להר הצופים. בשיירה הזאת היה סבא שלי, זיכרונו לברכה. 4 ימים לפני זה הייתה פעולה של האצ"ל והלח"י בדיר יאסין. והיה שם טבח רציני מאוד, טבח שמדובר עליו הרבה ויצר הרבה מחלוקת בהנהגה. בכל אופן, 4 ימים אחרי זה, ב-13 באפריל, נקמו, יצא כמסע נקמה, השיירה להדסה הותקפה, מערב טוטלי, שסבי פשוט נשרף יחד עם האוטובוסים ונקבר בקבר אחים בסנהדריה. אני לימים עלה לי המחשבה על כל המערב הזה בהר הצופים בשייח' ג'ראח, כי סבא נפל למערב ואני קרוי על שמו, ונדבר על זה יותר מאוחר. אני חושב שגם אני נכנסתי, מאחר ואני נושא את שמו, למין איזה תיקון למערב נוסף בחווה הסינית, ויצאתי מזה לא מת, לא נפטרתי כמוהו, כי זה הגורל, אבל חלק ממני מת. בחווה הסינית חלק ממני מת. לימים התחתן אבא שלי עם אמא שלי. גרנו בשכונת נחלת אחים. אני בן בכור. אחריי, שנה אחרי זה רציתי אח, והגיע אח שנפטר לא מזמן. ויש לי עוד 2 אחים. אח נפטר צעיר יותר, ואחות שחיה תיבדל לחיים ארוכים. הילדות שלי עבדה בשכונת נחלת אחים. אני לא יכול לתאר ילדות יותר יפה מהשכונה הזאת. זה פשוט לחיות ברחוב וליהנות כאשר אנחנו מייצרים את המשחקים שלנו, את כל ההוויה שלנו שמה, וכל המשפחות שותפים לזה. זאת אומרת, לא נתנו לנו לשחק לבד. הם היו חלק, רצו שהילדים ינצחו. ויש שם עונות של גולות, של אג'וקים, שזה תענוג. עד גיל 14 חייתי בשכונה הזאת, בשיא הכיף. הייתי תלמיד מצטיין בבית ספר, לא כמו כל ילדי השכונה, והייתי ספורטאי מצטיין. ולכן, יום אחד אבא שלי נכנס, אחרי כל הילדות היפה הזאת, ואומר לי, אתה הולך לעזוב את הבית, אבל לפני זה אני רוצה את ההסכמה שלך.
הביא לי פרוספקט של הפנימייה הצבאית בבית ספר הריאלי. רגע, רצת לי מהר מדי. אתה כבר בגיל 13-14, פנימייה צבאית. עוד קצת על הילדות בשכונה. אני יכול לספר על הילדות, אבל זה היה פשוט מלחמת שכונות, משחקים שאנחנו יצרנו, רכבים שאנחנו יצרנו, טיירות שאנחנו יצרנו, הכל אנחנו, אין משחקים, אנחנו יצרנו את הכל. מערכת היחסים עם ההורים הייתה ממושמעת, אבא שלי היה תימני, אבל יקה. אין דבר כזה למשל, להיות ער בצהריים, בין 2-4 יש שלט על הדלת, נא לא לדפוק על הדלת, נחים. ואסור, אל תשנו, תהיו בבית אבל. ואנחנו היינו מורדים, נסים לגנוב את הגולות שיוחים לנו כדי לצאת לשחק עם השכונה. אני לא יודע איך לתאר את זה, אבל כל חג למשל, חכים לפורים למשלוח מנות, שם עושים עבודה, מקבלים כסף. צריך להכין את ל"ג בעומר, מתחפשים בפורים והולכים לכל הזקנים והזקנות, עושים הפעות כדי שתנו לנו קופסה קטנה של שימורים עם נפט, כדי שיהיה לנו למצבור לל"ג בעומר. והכי חשוב זה השדה שבו גדלנו. גן סאקר לא היה גן סאקר, גן סאקר היה שדה בר. רחוב לוד שגרנו בו, הוא למעשה נקרא על שם השדה תעופה שהיה למטה של הבריטים. ואנחנו היינו זורקים תחרות כדי לעבור את השביל הזה באבנים, ועד שנתקלים עם המשטרה. עכשיו, הדבר הכי חשוב, שאנחנו במצב כלכלי מאוד ירוד, כל אנשי השכונה, אבל לידינו בגבול יש את שערי חסד ורחביה. אנחנו לא יכולים לחיות שהם חיים ככה ואנחנו... היינו יוצאים לרחביה למבצעים, לכתוב שזיפים, תפוחי עץ, עד שתפסה אותנו המשטרה. זאת אומרת, בעל הבית הזה, למדנו לקח, הפסקנו. פטנטים בשכונה, הרפתקה, אני לא יודע איך לתאר את זה. כל לילה שאתה הולך לישון, אני ואחי גדלנו כמו תאומים, מנסים לתכנן את יום המחרת, כי זה ההוויה שלנו, זה הכיף. אגב, משם קיבלתי את האומץ. תזכור, אני אגיד עכשיו משפט אחד, התחילו בשכונה לבנות שלד של בית ספר עוזיאל לדוגמה. 3 קומות. אנחנו כילדים, הפועלים היו הולכים, עולים לקומה שלישית, קופצים להרמת חול. איזה משפט היינו אומרים שקופצים להרמת החול? על החיים ועל המוות. וקופצים. אנחנו נחזור למשפט הזה, והוא יחזור אצלי משהו לא רגיל. זה הציל אותי למעשה. וכל המשחקים עם השכונות, מלחם עם שכונות, זה מלחמות של יעדים מבוצרים. זה רימונים שאנחנו מייצרים, לא פיצוצים, קופסאות אבק של סיד וכל זינגואים, אני לא יודע אם אתה יודע מה זה זינגו, זה פחים שהיינו עושים ממש מבצרים ויוצאים למלחמות עם השכונות. זה היה מלחמת שכונות, ואנחנו שכונה מאוד מגובשת. תימנים, אבל מכל המקומות יורדים שם, כי ברחובות היו סטנגות, אתה יודע מה זה סטנגות? ועוד דבר אחד, כל יום שבת, בשעה 10 בבוקר, היה מתייצב שם אופנוע. קוראים לו ציון עמר האגדי. הוא היה עולה מגן סאקר על גבעה עם האופנוע, אולי 10,000 איש נמצאים שם. כל יום שבת לפעלולים שלו. והחבר'ה יורדים לשכונה ורואים את השכונה ומתחברים לחבר'ה בה. אז הם יודעים לבוא משכונה אחרת לשחק גולות, אולי להרוויח כאן, לשחק אג'ויים, אולי ירוויחו כאן. או להתחרות במכוניות שלנו. אחי, ידיים של זהב יש לו, איזה מכוניות הוא עצר? אני לא יודע איך לתאר אותם. עם ברקס יד, ארגז כלים, הכל. כשאני עושים ירידה עם ההגה, שנינו מתהפכים וקוראים את עצמנו. שבוע אולי רק שרפנו את תחת מההחלקה הזאת. הייתם משפחה דתית? לא, לא משפחה דתית. לא יכולנו להיות משפחה. אבא, אם אתה רוצה לדעת, אבא כתב מכתב לאבא שלו, שהוא נשאר באיטליה, והוא מצא אישה והוא רוצה להתחתן אליו. אז אבא אמר לו, אין לי בעיות. מהיום אני מתחיל לשבת 7. הוא היה ממושמע, הוא בא לארץ חזרה. אבל הוא הכיר את האישה הכי טובה בעולם. הם גדלו במועדון הקצינים. אנחנו היינו מחכים שיחזרו מנשפים, כל מוצאי שבת או בחגים, לרקוד בצרמון כמו בטרקלינים של אירופה.
אלה ההורים שלי. אבא יודע את התנ"ך כמעט בעל פה, אבל הוא לא דתי. הוא הולך לבית כנסת בחגים לפעמים, בהתחלה, אחר כך לא. רק כדי שאנחנו נתחבר לזה. ואבא יותר עסק בסעד לכל הזקנות בשכונה, שהוא היה מכין להם את הסרטוטים של המפות לרקמה התימנית. אני למשל התחתנתי עם חולצה תימנית, לא התחתנתי עם חליפה. אבל הוא היה מכין להם והם היו תופרות את הדבר הזה, וזה החלום שדחף אותם להכיר את קריאת הרוקמים. כי אתה יודע, תימנים הם או צורפים או רוקמים, אבל הביאו אותם לארץ והפכו אותם לטייחים, סטטים וכל הדברים האלה. אין מה לעשות. זה השכונה שלנו. בספר אני נותן תיאור רציני מאוד על השכונה, ואני חושב אמא שבנתה אותי, אמא שעשתה אותי, ונתנה לי את הכוח, ושם היה לי תקל הראשון, כשהגעתי מהשכונה לחוויה של בית ספר הריאלי והפנימיה הצבאית. מה הוביל אותך באמת להגיע לבית ספר הריאלי, לפנימיה? ראיתי את הפרוספקט, אבא שלי הביא לי אותו, מצא חן בעיניי. אני זכיתי בפרס ירושלים ללימודים. הייתי אלוף ריצת 600 בירושלים. אין לי מה לעשות שם. ממש אין. אתה יודע, אפילו לא חשבתי בתקופה הזאת מה אני עושה אחרי בית ספר יסודי. אחרי כיתה ח'. לא ידעתי, לא היה לי כיוון בכלל. לא ידעתי מה קורה בכלל בשוק. ואז שהביא לי את הפרוספקט, הוא אומר, תעיין בזה, אני רוצה לשמוע מה דעתך. עיינתי את זה, הוקסמתי. רק עלה לי דבר אחד, איך אבא ישלם את הכסף. אבא שלי גמר לשלם את הכסף לאור ההחלטה שלי 7 שנים אחרי שגמרתי את הפנימיה. וזה לא פשוט, והוא אמר, בשבילך אני מוכן לעשות את הכל, לימודים זה מה שחשוב לי. ובאמת הצלחנו. לפחות נתתי לו את השכר שגמרתי את הפנימיה הצבאית. בפנימיה הצבאית, גם כן, אני לא יודע מה זה, אני גם לא יודע את האנשים, אני גם לא מכיר. חבר'ה באו ממיטב הנוער, אנשים עמידים, ויש אנשים שלא ברמה הזאת. למשל, אבא שלי לקח קורנדו, מונית קורנדו, אתה זוכר את הקורנדו הארוכה הזאת? הביא אותי עד השער של הפנימיה, ואני איך לבוש? חולצה לבנה, מכנסי טרלין. נחנת יורם, אני לא יודע מאיפה באת. ואני מסתכל דרך השער, אני רואה את החבר'ה, חקי, סנדלים, מה לי אבא, אני לא נכנס. לקחתי את התיק שלי, ירדתי לחורשה, החלפתי בגדים ישר לחקי, ורק נכנסתי. מה שאתה אומר זה מנטליות שונה לגמרי, והיית צריך להיכנס למנטליות הזאת תוך כדי. לא, אני נכנסתי מהר, כי לא ויתרתי. עשיתי להם צרות לחבר'ה שם. יש תיאורים כמה רדפו אחריי, אבל תראה, הייתי הספורטאי שם. צחק כדורסל, כדורעף, כדורגל, בכל הנבחרות, בכל השנים. לרוץ, גם ידעתי לרוץ, היה לי כושר שיא. אימונים צבאיים הייתי חולה עליהם. אבל זה היה יפה. במקום ללכת הביתה לשכונה, אתה גומר את השיעורים, הולך להתאמן. חופש גדול אין. אני זוכר שהיינו יוצאים לחופש גדול, זה היה בשעריה בפתח תקווה. שם האחות של אמא שלי גרה בבית תימני, עם גת בחצר, הכל. ושם היינו הולכים לראות פעם ראשונה אווירון בשמיים. ובשני ורביעי היו מגיעים מסעיות, עולים על מסעיות והולכים לים בכפר שמריהו. עם סנדוויצ'ים וכל הדברים האלה, לא כמו היום. זה עולם אחר, ואתה נזכר בזה, אתה יוצא לחריר מהשפתיים, רק אתה נזכר בזה. וזהו, נכנסתי לפנימיה הצבאית והתחלתי, היה לי קשה מאוד. הפער בלימודים בין בית ספר הריאלי זה שמיים וארץ. החודשיים הראשונים ללמוד, מה לי ולדברים האלה, כפר רב עבר ברב, לא יודע. התאמצתי במיוחד גם בערבית כל הדברים האלה. לא אגיד שצמצמתי את הפער עד עבור, אבל החזקתי מעמד. וסיימתי את הבית ספר, גם אני עשיתי בבית ספר את עבודת ההנצחה של 6 ימים, לקחתי את זה כפרויקט. אני נורא קשור לזה, ועשיתי והלכתי משפחה, והנצחתי את כל החבר'ה מבית ספר ומהפנימיה.
ידוע לך כבר מרעיונות אחרים שהיה בלגן בין הפנימיה לאזרחים. אני נחשב נשיא הליגה לידידות אזרחים פנימיה. אני הייתי חבר מאוד, מתחבר מאוד, אפילו משפחה אחת של חבר, שהוא בן יחיד, לקחה ונתנה לי חדר אצלהם בדירה, והם פרנקים. אני רוצה שתבין, יש פרנקים, יש אשכנזים ויש תימנים. עם תימנים אפשר להתחבר ואפשר להתחתן. לאבא שלי היו 4 אחיות, ברדיצ'בסקי, קירשנבום, קצנל ובירנבום. אתה מבין מה זה? עם תימנים כן מותר. אבל אימא שלו, הוא היה לו חברה פרנקית, עד היום, היא נפטרה לפני שנה, עד היום לא הכירה בה. אתה יודע מה זה? לא הכירה בה. זה מושגים שלהם. איך היה לך מבחינה חברתית? סבבה. התקבלת, כושי קטן? אני לקחתי את הפרויקט על עצמי, בפעם הראשונה, יום שישי יוצאים לאפטר. לאן הולכים? שמים את הסוודר כאן על והולכים למרכז הכרמל לצופים. שמים את הסוודר באמצע ורוקדים. מה לי ולזה? הגעתי לפנימיה, שבוע אחרי זה אני מוריד את כולם לאחד החדרים למטה עם מטטים ומגבים, למד אותם לרקוד ריקודים סלונים. מאז אין צופים, אין כלום. להפך, כל החבר'ה שהיו בצופים עברו אלינו למסיבות. זה היה חוויה. היינו מעלים ביום שישי את החבר'ה במסעיות למסיבות, ופתחנו את זה. היה לנו גם בפנימייה שלישייה, שקראו שלישיית מיואשי מליח, אז תאר לעצמך מה המצב החברתי. אביחי היה 1, אני 2, ושרגא איבלר זיכרונו לברכה. זה הסיפור. היה חוויה בבית ספר, אנחנו גם היינו מאוד מלוכדים. היינו מחזור הכי גדול, 46 חבר'ה, זה לא פשוט. התחלנו נדמה לי 70, בערך 70. ומתוך קבוצה, אני זוכר במרוץ, אולי אלפים היו בריצת מבחן. לך תדע אם תתקבל או לא תתקבל בכמות כזאת. אבל הכל עבר בסדר. 4 שנים עוברות, אתה מסיים את הפנימייה, היה לך שאיפות לאן להתגייס? לא היה ספק בכלל. אנחנו אנשי מרבד הקסמים. אני בחרתי להתנדב לצנחנים. אני לא אוהב טייס, אני לא אוהב להיות במקום סגור, אני אוהב להיות שחרר. גם בטיסה הראשונה שלי, אחרי שהשתחררתי, רציתי שיפתחו את הדלת לקפוץ, לא יכולתי להיות סגור במטוס. התנדבתי לצנחנים, והגעתי לבקו"ם וציפתו אותי ל-890, והיו חבר'ה שהלכו זה ל-202. אנחנו מדברים על 69. 69. בצנחנים אני נובמבר 8, כי אני הצטרפתי לפלוגה של נובמבר, זה 14 חודש. אז אנחנו אוגוסט 69, כן. והגענו לגדוד, קבל אותנו איציק מרדכי שהוא היה סמג"ד. מסתכל עלינו ככה בעין כזאת, מה מביאים לי פנימיונים להיות בצנחנים? ואנחנו רבטים. אמר, חבר'ה, אין רבטים, אין כלום, אתם מורידים את הדקות, אתם מצטרפים לזה. אז כמה חבר'ה פרשו כבר, מה זה, לא להיות מפקדים. אתם הולכים דבר ראשון לקורס צניחה, ואתם מצטרפים אחרי זה לגדוד. הורדנו את הרבטים, הצטרפתי לגדוד, 0.5 שנה פלוגה, התחברתי איתם יפה מאוד, חברים טובים מאוד. צנחנים, אני בצנחנים. נלבוש את המדים ואת כל הדבר הזה, זה כאילו הגשמת שאיפה. וזה לא פשוט להיות שם, זה קשה מאוד. גם כחייל, גם כמ"כ, גם כמ"מ, גם כמ"פ, אתה עושה בדיוק מה שהחייל עושה, אין אפס. איפה הטירונות? לא עשיתי טירונות. נכון, פנימייה לא עושה טירונות. לא, אני גם לא עושה קורס מ"כים. הייתי צריך לבוא מ"כ. אני רציתי להתאחד עם החבר'ה 0.5 שנה לפחות. מי הם? מי הם? אני מכיר, יודע מה זה, הם כבר יחד 8 חודשים. וזה היה חשוב מאוד לעשות את הדבר הזה. סיימתי את הפלוגה,
ואמרתי לך, דובדבני היה מ"פ, והוא רצה אותי כמ"כ. אז היה לי חבר שנשאר איתי, נשארנו שם 2, מיכאל ברקול, זיכרונו לברכה, שבאנו לצנחנים להיות מ"כים אצל דובדבני. אז אחרי 3 חודשים הוא בא אלינו, כל ההכנה לקורס מ"כים, להכנה למ"כים, הייתה פעולה בשדואן, מודלים על הפעולה בשדואן. עשינו את זה בסנור על הכנסייה, על המנזר שם, על המסגד שם למעלה. ואחרי זה יצאנו לשדואן, חזרנו, התחלנו לעבוד עם הפלוגה, לקלוט אותה בבקו"ם. ברגע שקולטים בבקו"ם, יש פלוגה. דובדבני אומר, אתה בפלוגה הזאת וברקול. 3 חודשים הייתי תענוג להיות מ"כ בצנחנים, זו הדרגה הכי נמוכה, אבל הכי קשורה לחייל. וזה לקח זמן, דובדבני זר אומץ, אני קורא לזה זר אומץ, כי הוא ידע מה היחס שלי אליו, ובא לבקש ממני להישאר עוד 3 חודשים מ"כ. אמרתי לו, דובדבני, עם כל אחד אחר כן איתך לא. אני הולך לקורצינים, קיבלתי זימון לקורצינים, וברקול החליט להישאר. ברקול לימים, הוא בא 3 חודשים אחרי זה, נהרג בבה"ד 1 בתאונת רכב. חבר טוב, חבל על המקרה הזה, כל כך רציתי שנהיה יחד. ודובדבני, בסופו של דבר, סוף הסיפור, חבר הכי טוב שלי. במלחמה נקשרנו והכיר אותי, וידע מי אני, ונקשרנו, היינו חברים. עזרתי לו גם לצאת להדרכות בגבעת הירוקים את גבעתי, לדבר אל החיילים שם לגבי קורס מ"כים, כל מיני דברים כאלה. הצבא בשבילי היה עונג, קשה אבל עונג. היו הרבה מאוד חוויות. אחרי שדואן... אני רוצה שתפרט לי, מה גרם לך לעונג הזה בצבא? הצבא זה מסגרת קשוחה, זה משמעת, זה אימונים מפרכים. לזה הלכתי, זו הסיבה שהלכתי לפנימיה הצבאית. אני לא רציתי את הלימודים רק, רציתי את כל הדבר הזה. והיה חשוב. כושר יש, מקצועיות, אני כל הזמן דואג למקצועיות. ושם אני יכול לתת ביטוי לדבר הזה. למה? אני נלחם. יוצאים, מספיק שתצא לפעולה אחת, תיתן ביטוי למי שאתה ולמה נועדת. אני לא מדבר מה שקרה בחווה הסינית, אני מדבר בכלל. ותראה, גם שקלטנו למשל, אחרי שסיימתי לקלוט את הפלוגה, הייתי מ"מ כבר, חזרתי מקורס קצינים, אני לא הלכתי לקלוט טירונים במשך 1.5 חודש שקליטת טירונים, הלכתי להתמקצע. בפעם הראשונה הלכתי לקורס קציני חבלה, 1.5 חודש, חזרתי לזה, התחילה הטירונות של החיילים שלי. בפעם השנייה שקלטתי, הלכתי להיות מדריך בקורס קומנדו ולוחמה זהירה, זה הרקע הירוק יש לנו. פעם שלישית, לפני כבר הפלוגה, לפני שהלכתי לקורס מ"פים, הייתי סגן מפקד הקורס הזה, ושם אני רק מראה לך באיזה חוויות אתה נמצא. אתה עולה לתרגיל הכי קשה, מוטי פז היה מפקד הקורס, יצא לחופש, אני הייתי צריך לנהל את התרגיל, ניווט בדד 120. זה הדבר הכי קשה שיש, ואין לך מפות, אתה הולך לפי מצפן, צעדים כפולים ואזימוטים. ואני עולה למטוס, צונחים במקום לא ידוע. עולה למטוס עם החבר'ה, היו לי 35 חבר'ה של הגדודים, של הצנחנים. ועולה למטוס לתרגיל הזה, ואני מקבל טלפון מהמטוס מהמח"ט, בטל תרגיל חזור לנסוע לשדה דוב, לתל נוף. מחכה לך שם אוטובוס. קח את כל החבר'ה, סע ללוד, שם המטוס חטוף סבנה. אנחנו הראשונים היינו שם, אבל 18.5 שעות המתנה. לא יודע מה לעשות. זה התנודות, הפעולות, החיילים, כל פעם שינוי, להשיג תרגילים שאתה עושה עם החיילים, חוץ מזה דבר אחד, שם יש דיסטנס בין המפקד לחייל. אני לא יכולתי לשמור על זה. והיו מ"מים שהתנגדו לשיטה שלי. אמרתי, חבר'ה, החיילים עושים תרגילים כאן, קוראים את התחת.
מי שלא יעשה תרגיל טוב, יודע יחזור על זה פעם שנייה ושלישית. אבל אם עושים תרגיל טוב, למה שלא אפרגן להם? למה שלא אפרגן להם? וזה גם מה שבר אותי במלחמה. נדבר על זה אחר כך. אני לא אשכח שהגעתי לקורס קצינים, זו הייתה התקופה הכי קשה בצבא. היה כוננות ספטמבר השחור. כמעט 3 חודשים, קרוב 3 חודשים, לא יצאנו ממצפה רימון הביתה. והייתה לי חברה, פעם ראשונה שהייתה לי חברה. ואני רוצה לראות אותה. אמרתי, קורס קצינים יישאר בצבא, הכל בסדר. אני הולך לבקש מהמדח האחראי שלי לצאת הביתה. ובמקרה הוא היה מחזור מעליי בפנימיה, מיקי שוהם קראו לו. הוא אומר לי, לא, אתה לא יכול לצאת, אנחנו בכוננות. אמרתי לו, תשמע, אני יוצא עכשיו, שבת בבוקר, חוזר ביום ראשון עם ההצעה. נתן לי אישור. יצאתי, עומד בטרמפיאדה במצפה רימון, 6 שעות עד שעובר אוטו. בקיצור, הגעתי אחרי צהריים לחיפה, היא לא בבית, היא הלכה לשחק עם החבר'ה באולינג. הלכתי לראות אותה באולינג, לקחתי אותה מהבאולינג, ואז ישבנו שיחה תחת עץ האלון בליד קולנוע תמר, שבה היא אומרת לי שהיא לא יכולה להמשיך הלאה. שאלתי אותה למה? אני לא יכולה שאתה לא לידי. אמרתי לה, תשמע, לקריירה הצבאית, אני מגיל 14, חתום כל החיים. אני לא מוותר, במיוחד בשיא הקריירה שלי עכשיו. תחליטי מה שאת רוצה. בזה נגמר הסיפור עם החברה הראשונה. ואהבתי, אנחנו בקשר עד היום. חברים טובים, אבל לא חברה. וקורס קצינים היה קשה מאוד. יש תחרות בין החבר'ה. היינו 75 איש מחטיבת צנחנים. הם שולחים כל כך הרבה לקורס קצינים, כדי אחרי זה לפזר לכל יחידות צה"ל. והמדח אומר לי, מדח בשביל 906, אומר לי, לא, לפי מה שאני רואה, אתה תישאר כאן מדח. אמרתי, בחיים אני לא נשאר מדח, תעשה מה שאתה רוצה. ואם אתה רוצה, על ארוחת ערב. 12 בלילה, אחרי קורס קצינים ומסדר סיום והרפתקה ומסיבה, אתה במתח. לאן אתה הולך? מחר בבוקר. כל הקריירה שלך יכולה להיגמר מחר בבוקר. 12 בלילה מתקבלת הודעה מהמסיבה שיש פרסום ציוות לאן כל אחד הולך. אתה יודע, כולם רצים לשם, כל אחד מעוניין. ואני מגיע, נדחף, מחפש את השם שלי, כושי מליח שמעון, גדוד 890. אתה יודע מה עשיתי? רצתי מהר לחדר, נתתי את הראש בדלת, עשיתי בחור ככה. מה זה שמחה? אתה יודע מה זה לחזור לגדוד? 13 איש סך הכל מה-75 חזרו לשני ביניהם, אני ל-890 ודורון אברוצקי, אלמוג, ל-202. תענוג, אני בגדוד. מה יש יותר מזה? נשאר בצנחנים, לא ללכת לבד 4 או לכל המקומות האלה. במטוס סבנה, אחרי 18.5 שעות, שנכנסו החבר'ה פנימה, 4 חבר'ה, אני מקבל התקפת אפנדצית ונשכב על המסלול. ואז פינו אותי. היה אוטו עם מחבל אחד לפניי, ואני עם האמבולנס הרי לתל השומר. בתל השומר הכניסו אותי ישר לניתוח, כי עמד להתפוצץ האפנדצית. והרדימו אותי במסדרון, העירו אותי והשיבו אותי במסדרון, לידי עומד שוטר, חייל שוטר כזה, ועוד אחד לידי. 4 בבוקר, אני לא מבין, בהבזקים של מצלמות, מצלמים אותי ימינה ושמאלה, מה חשבו שאני מחבל? אתה מבין מה זה? ועכשיו אני לא יודע מה מצבי, אני מתרומם ככה, אני לא יודע, לא יכול לזוז, אני יודע שעשו ניתו, מכניס את היד, אני אומר, וואו, גם לקחו לי את זה? הייתי בפן, לא יכולתי לזוז. אחרי זה נוסעים לבית הבראה 3, כל החבר'ה שעשו ניתוח אפנדצית שם, וזה חוויה. מחכים שתהיה יציאה. גמרתי שמה, היה לי בשיחה עם המח"ט, והמח"ט אומר לי, אתה לא יכול... מי זה היה המח"ט? לוי חופש.
לוי חופש או נדל, אני לא זוכר, אני מבלבל ביניהם. הוא אומר לי, אתה יוצא, אני חושב שזה לוי חופש, אתה יוצא עכשיו לתפקיד רוחב, אתה הולך להיות קמב"ץ חטיבה 16, ושנה, ואחרי זה אתה חוזר לגדוד להיות מ"פ. באמת, שנה עשיתי כקמב"ץ חטיבה 16, אבל עם החבר'ה. כי הם עשו שם תעסוקה בחברון, בחלחול, כל הזמן צנחנים. זו הייתה תקופה מאוד יפה לעשות את כל המרדפים, את האירועים, לנהל אותם, לשלוח זימון. למשל, אני הוצאתי את הזימון של גדוד 68 ו-63 ליום כיפור למוצבים. והלכתי לקורס מ"פים. וכשהלכתי לקורס מ"פים, אחרי שנה, בדיוק שנה לקורס מ"פים. ואז שם פגשתי עוד הפעם את החבר'ה. מי שהיה, בטח אתה מכיר אותו, גיאור איילנד, כל החבר'ה האלה קורס מ"פים. וג'קי חכים ועוד שניים שנהרגו במלחמה, שגנבו תחמושת כסמך מ"פ מסכנים. אתה בטח שמעת, אתם גם כן בוגרי פנימיה, אבל שנה מתחתנו. הקיצור, גמרתי קורס מ"פים ובאתי לא להסתיים, באתי לגדוד. סיפור עם הגדוד זה כבר חוויה, זה ציוותים, שחיילים שלך אתה רואה שהם ממקפים כבר, ואיתן פיכטנבאום, מ"מ כבר. איתן פיכטנבאום חייליך מצטיין שלי. הוא היה בוגר, לא בוגר פנימיה, אבל הוא היה בפנימיה 3 שנים, והוא הלך בצורה כזאת, אמרנו, איזה שחצן הבן אדם הזה, מה הולך? הבן אדם הזה יצא אצלי חניך מצטיין פלוגתי. לוחם ממדרגה, רותם אותו לזימון ישיר לקורצינים. ואני ראיתי אותו במלחמה, התרוממתי, נתן לי כוח להמשיך להילחם. ועניינים הרבה בקורס מ"פים לא היו, זה תרגילים. בסדר, נגמר הקורס, לא גמרנו אותו. אבל אני הגעתי לקורס הזה ביום המלחמה. איך הגעתי לקורס הזה? קיבלתי הודעה, היינו בקורס מ"פים בתל אבו נידה, לתת סקירה מצחיק, סקירה על האויב הסורי מולנו. שים לב, יום לפני שבת, ואנחנו מגיעים למעל בצומת נהר, קהלני תופס את המקום שלנו, ואנחנו יוצאים לחופש. אם יש מצב כזה, איך קורס מ"פים מוצאים לחופש, אני שואל. הגעתי הביתה, אמא שלי כמובן, היא יודעת, המיטה מוכנה, עם הבגדים, עם הלכלוך, נכנס לישון, אני מקבל הודעה בבוקר מחטיבה 16. אתה חייב להתייצב. אמרתי, תשלחו לי ג'יפ, צלצלתי לג'קי שהוא איתי בקורס מ"פים. היה מ"כ שלי והגיע לקורס מ"פים, אמרנו בוא ניסע יחד. היינו הראשונים בטרמפיאדה לירושלים, נסענו, בשעה 2 אנחנו בתוך פולקסווגן, שומעים מלחמה, מי חשב על זה? בום, הראש שלי בזכוכית, תעצור. בית ליט, נסענו מהר לחווארה, הוצאנו את האפודים, את הנשק, כל הדברים האלה, עשינו ניסוי כלים, גנבתי משאית עד בית ליט. אין דרך אחרת. השארתי אותה בכניסה, נכנסנו לגדוד, התייצבנו אצל איטיק, אנחנו פה. צירף אותנו לקצינים, בערב כבר הסודר. אם אני רוצה לחזור אחורה, כל הקורסים, המטרה שלהם מבחינתי היה להתמקצע. אני כל הזמן הסתכלתי על עצמי כלוחם. ולוחם קשוח, אבל לא קשוח, יש לו רגשות לחיילים. כי בסופו של דבר אני הולך להילחם איתם. עם מי אני נלחם? אני נלחם עם הקצינים, אני נלחם איתם. ואת התוצאות האלה ראיתי במלחמה. איך הילדים האלה שומרים על עצמם, ואני לא מבין איך. אני חושב שברגע זה כדאי להיכנס למלחמה, כי מתוך המלחמה יצוצו עוד דברים על העבר. רס סודר. ביום הראשון טסנו לרס סודר, על הגגות של הבתים, ואומרים לנו שמסתובבים בשטח חיילי קומנדו מצרים. רגע, אתם כבר מבינים שיש מלחמה, כן, שהמצרים צלחו את התעלה? ב2 אני יודע כבר. ב2 מיד קיבלתם תמונת מצב, כמה שידעו?
בשתיים אני בזה יודע שמצרים וסוריה נכנסו. לא יודע כלום, הגענו לגדוד, עוד לא יודעים מה עושים עם עצמנו, אז קיבלנו הודעה ללכת לרצ סודן. כי שם גם טנקים מצפון, וגם הקומנדו המצרי בתוך כל החצי האי סיני. ונסענו לשם, לא ידענו עוד מה, לכם בקומנדו רוצים. אנחנו עולים על הגגות לשמירה ומחכות, הליקופטרים טסים סביבנו, עומד לידינו חייל לוחץ על כפתור, ההליקופטר נופל. כל האוקים, שם הורידו אותם. קשו מהם, תשאירו איזה הליקופטר אחד, שנעשה אנחנו משהו. ואז אנחנו משם מתחילים לסגת לאט לאט לאבו זנימה. מתחפרים שם, לא יודעים מה עושים, משורממים, איך אנחנו גדוד 890, סדיר, לא מעורב במלחמה הזאת, ממש דאון. הביאו לנו באמצע גם טילי, איך קוראים לו, לאו, ללמוד את הדבר, והביאו לנו רכב שלל שתפסו, שנרים את המורל קצת. אני החלטתי לנסוע לפקר את הפלוגה שהייתה שלי באבו רודד. הם חטפו שם מאליושין הפגזה, הרבה נפצעו שם ונהרגו. וחזרנו. תאר לך שאנחנו חוזרים על האוטובוס, פתאום אנחנו מקבלים צרורות. עוצרים את האוטו, יורדים. חיילי קומנדו מרימים ידיים, רוצים אוכל לשתות. זרקו אותם בשטח, עשו כלום. בינתיים קיבלנו פקודה שמענו, המ"פ הצעיר של הפלוגה הצעירה, שהיה שם עוד ביום הראשון של מלחמה, כשנלחם הקומנדו נהרג. אז פלוגה אחת כבר יש בה נפל. מה עושים? ואתה יודע מה קורה בזמן שאתה נמצא באבו זנימה עם כל הקצינים וכל המפקדים? ניתוח מערכות, מחשבות, כל אחד הופך להיות ארכיטקט של המלחמה, מה כדאי לעשות, מה זה. בסדר. אני זוכר, לקחנו את אסף חפץ מהקומנדקר לעשות ציור. אנחנו זרקנו רימון במים, הבאנו כמה דגים לאכול, כי שם אתה מקבל מנת קרב אישית. ובסוף קיבלנו את ההודעה שאנחנו הולכים לחצות עם כוח לצד השני ולשטוף מהצד השני את הזה. זה בטל. אני רוצה שנחזור טיפה אחורנית. אתה כבר בצליחה ב-14 לחודש. מה עשיתם בימים האלה? אני לא מדבר 14 חודש. 14 לחודש אנחנו עוד שמה בזה. באבו זנימה. וביום, אני חושב שזה ה-16 או ה-17, בקיצור זה ערב שמחת תורה, זה תאריך שזכור לי. אנחנו מקבלים הוראה לנו על החזית שם, למעלה. הליקופטר לקחו ולקחו אותנו, נסענו, איציק מרדכי אוסף אותנו באוהל, את כל הקצינים, ואומר להם איך ינוע הגדוד. קיבלנו הוראה לצאת למסע, ללכוד צעדי טנקים, טילי השמל סגר. כסגר. 3 ברתק, 3 עושים, יופי. אפילו לא פקודה על החול ככה. יצאנו בפריסה גדודית, וואלה, כמו כומתות הירוקות. הולכים להילחם. חבר'ה מטלים נשק, אתה מרגיש שזה שמחה עליהם. הולכים להילחם. ואני בקטע הזה שואל את עצמי שאלה. למה השאלה? אני מסתכל למעלה בשמיים, חושך, מסתכל, ירח מלא. מה זה ירח? אני שואל את עצמי שאלה. יכול להיות שביופי כזה אנחנו רוצים להילחם? עכשיו, הקטע הזה נחת חזק בזיכרוני, וכתבתי אותו בספר שקראתי לו קושיה על החיים ועל המוות. אני מחפש אחרי תקופה מסוימת פרסום ברדיו על ספר שנקרא, הספר שכתב אברהם אבינו. איך הוא נקרא? שכחתי, לא חשוב. הוא מפרסם את הספר הזה ואני מחפש אותו בנרות. אני נמצא במקרה ברעות. נכנס לחנות ספרים ושואל אותם על הספר, לא מכירים את הספר? כל הרדיו פרסום, מצאו את הספר הזה, הביאו לי. הייתי אומר, מגיע לך, שאתה קונה את הספר הזה, לבחור ספר חינם. זה שם סטנד יפה כזה, אני בוחר ספר על צליחת התעלה.
עכשיו, איך אני יודע אם הוא מעניין אותי או לא? כל ספר שאני רוצה לקרוא, אני פותח באקראי, אם מושך אותי אני קונה. אני פותח את הספר הזה באמצע באקראי, כתוב שם, כושי אמר, איך אפשר בליל ירח כזה לצאת למלחמה? השערות שלי עמדו ככה, אני מדבר איתך 20-25 שנה אחרי, עמדו ככה השערות. איך זה יכול להיות הדבר? בקיצור, מכאן מתחיל הסיפור שלא טילים ולא רתקים ולא כלום, אמבוש רציני. נכנסים בכוח שלנו הקצינים, תופת, מה זה תופת? לא מילה. וישר חבר'ה נופלים. אנחנו נשכבים, וזה שטח מישורי, חווה צילית זה מישור, אין מסתור. וחומרת המצב, אומר לידי חיליק ביימן, אני לא יודע אם שמעת את השם הזה, חיליק ביימן היה קב"ן החטיבתי. 2 מטר גובה, 2 מטר רוחב, 2 מטר אורך. זה משהו. נשכב על הרצפה, אומר לי, כושי, תראה למה נכנסנו, והרגשתי שהוא לא גומר את המשפט. זחלתי אליו, להפוך אותו אני לא יכול עם הרגליים, הפכתי אותו, ראיתי שהוא קיבל כדור פה. זה כבר הבנתי, שעות פצועות, כולם באזור הראש, אנחנו באמבוש. זאת אומרת, צולפים בנו. לא יודע מה להגיד לך, זה קטע שאני חושב עליו כל פעם והוא תמיד מופיע. אני מסתכל, הקצינים שסביבי מסתכלים עליי ומבינים שאני רוצה לעשות משהו. מה, חבר'ה, אם נמשיך לשכב כאן אפילו שאנחנו שוכבים אנחנו נמות. התחלנו לקחת את הגופות של החיילים ולבנות אותם כמו בלוקים, ליצור שוחות מגופות? אני מבין אותך נכון? שוחות מגופות? כמו שקי חול אני קורא לזה, שקי חול שנסתתר מאחוריהם, ונסתתר גם הפצועים להסתיר אותם ביניהם. ואתה יושב בהמשך, כבר אתה בונה את הדבר הזה, אתה לא חושב כלום. אתה רואה דברים שמזעזעים אותך, אבל המוח נותן לך לתפקד, הוא מדחיק אותם. ואתה יושב, אין לך מחשבות, אתה רואה כל הגופות האלה חוטפות את השטות, כמו שקי חול, אבל אנחנו לא נפגעים. במחזה הזה החזיק איזה כמה שעות טוב, בקראת 3 או 4 בבוקר, מגיע לי מעבר למחסה הזה, חייל קצין בגדוד, שקוראים לו רבינוביץ', סליחה, ואומר לי, למה לא באים לחלץ אותנו? מה קורה כאן? איפה מטוסים? איפה זה? אמרתי לו, תן לי לדבר עם המג"ד. אמרתי לו, המג"ד עשו כל הפלוגות שלו תחת אש. תן לי לדבר, הושיט היד לקחת ממני את הקשר, קיבל כדור בגב, יוצא מקדימה ומזרקה. עכשיו אנחנו יודעים שצריך לחסום את שניהם יציאה ופתיחה. אין לך אבל איזה אבן או משהו, הכל חול. אני יושב איתו ככה, משני אצבעות, בחצי שכיבה כזאת וחוסם לו את הזה. הוא נהיה לי לבן, צ'יק צ'ק. פתאום לא יודע מאיפה קיבל כוח, הוא מחזיק אותי ככה. אומר לי, כושי, אני לא רוצה למות, אשתי בחודש התשיעי. מה אתה אומר לבן אדם כזה ברגע כזה? אתה יכול להגיד לו, רבינוביץ', אני איתך. ואתה רואה איזה כוח יש לו והוא גוצץ. הוא ממש גוצץ. איך כוח בא להחזיק אותי? ואני ממשיך להחזיק אותו. אתה לא יודע איזה כאבים כבר היה לי בגוף. והעברנו אותו מעבר לזה, וחיכינו שיבוא איזה כוח יחלץ אותו משם, ואין סיכוי. בינתיים מתקרבים 3 טנקים מקדימה, ו3 טנקים מאחורה. לא מזהים. מכוונים את הלואים, אני נותן לכוון את הלואים לטנק. כל 3 לטנק אחד, אין סיכוי, הם לא דורסים אותנו פשוט. הטנקים האחורנית זה טנקים שלנו, שאיזה קצין קם שלא ידרסו את החיילים, עצר אותם. קרבו מספיק מדי, ניתנו מכה, זה היה הסיפוק היחידי שלי במלחמה, דפקנו את 3 הטנקים האלה. עוד הפעם, שקט. עכשיו, בחסות הדבר הזה, פלוגת טנקים עוברת קדימה. ואנחנו אומרים, הם עוברים, מתחילים לתקוף, סבבה. הגיע זלדה, להעלות את רבינוביץ', לא, הרופא היה חייב לחבוש אותו קודם, עלו פצועים אחרים. והזלדה ברחה,
והטנקים התחילו לסגת, כל אחד מקבל את החוט שלו, אתה רואה את החוט? קיבל. וליד המחסה שלי, טנק עוצר ונשרף. 3 חבר'ה נשפכים החוצה דלוקים, והנהג כבר בטוח מת. עכשיו אתה נמצא כאן בדילמה, מה אתה עושה? לצאת להם, טפל בהם? אבל אם טפל בהם, המצרים מטפחים את המחסה הזה. זה כבר אור יום, מה עושים? אמרתי, אין דבר כזה. אחרי עוד 2 חבר'ה, הלכנו, חיבינו אותם, משכנו את הזה. איך שגמרנו את הפעולה הזאת, אנחנו איתם, 3 פצצות מרגמה ירדו על המחסה. ושם כבר היה סמטוחה. כל אחד עזב את המחסה, מי שיכל, מי שלא נהרג, מי שנפצע התחילו לברוח מהמחסה הזה. וראית תמונה, רק נקודות חקי בחול. טוב, אני מגיע לרבינוביץ', רבינוביץ' חבוש מזל ועל אלונקה. אין לי מי שיסחב איתי את האלונקה, אני לבד. מי סוחב איתי את האלונקה? הגיע, אני לא יודע, בטח שמעת את השם הזה, יואב גילברט, היה ממח שלי בבה"ד 1, ויערי שהיה איתי בפלוגה בנובמבר 8. אמרו נסחב את האלונקה, אמרתי להם בוא נסחב, תסחבו אתם מאחור, אני מקדימה. נסחבת, נשכב, נשכב. זה לקח בדיוק אולי 2 מטר שסחבנו, פיצוץ אדיר. הטנק שיצאנו לכבות הזה, תחמושת בתוכו התפוצצה, יואב קיבל חלק בטנק ויערי, חלק ברגל, חלק בברך, ויערי בזה, האלונקה נופלת, והתחילו יוטפו יומת מקללים והולכים. אני עם רבינוביץ', יש לי הבטחה אליו, מה אני עושה? אני מסתכל אחורה, המצרים כבר 70 מטר. רבינוביץ' חבוש, כולו דם, החולצות הכל, אמרתי לו, תעשה את עצמך מת, נתתי לו סתירה חזקה, הערתי אותו מהרדמה, תעשה, הנה המצרים, תעשה את עצמך מת, אני אנסה ללכת להביא זלדה להוציא אותך. האמת שלא האמנתי שאני יכול לצאת. אפילו צעד שני, אבל מה עשיתי? וכאן אני נכנס לשכונה. הלכתי 1.5 מטר ממנו אחרי שזה, חפרתי בור כדי לצאת מהכדורים ששוקעים כל הזמן. ואני שם את הקסדה עם הראש בתוך הבור הזה, מה עולה לי שמה? מסך טלוויזיה. אתה מאמין שבחווה הסינית יכול לעלות מסך טלוויזיה שמה? אני רואה כמו בווידאו מסך טלוויזיה שמראה לי את השכונה, את הבניין עם 3 קומות שאנחנו צועקים על החיים ועל המוות. למה זה בא לי? מי הביא לי את התמונה הזאת? ואז אמרתי, זה הדרך שלי לצאת מכאן. שינסתי את הרגליים לזינוק ככה זה, ואני אומר, כושי צועק, כושי על החיים ועל המוות. לא זז. אין, לא זז. אתה מסתכל עוד הפעם על המצרים, כושי על החיים ועל המוות. קמתי, התחלתי זיגזגים, הצלחתי להתקדם ככה, אולי 30, 40, אולי 70 מטר, לא יודע כבר. ואני מתרומם באוויר, פגז מרגמה נפל אחריי. ואני אלוף ישראל בהתרמלות, ברגים וכל הדברים, טרח נופל על החול. לא יכול לזוז. 10:30 בערך, 11, אני לא זוכר, החול היה לוהט, אי אפשר היה להם. אני עושה ככה כדי פתאום אני מוצא את עצמי מתגלגל לאיזה תעלה. מישהו נותן לי מים. ברר שזו לימים תיקרא תעלת הפצועים. שם נגדעו, איך קוראים לו, המח"ט, עוזי יאירי, ראה את זה עם אמנון ליפקין קימום. זה לא יכול לעשות כלום. איציק מרדכי שם, נכנסתי, שתיתי את המים, ניגשתי לאיציק רבינוביץ' בשטח. אני יכול לקבל איזה זלדה, להוציא אותו משהו? אומר לי, בוא, תסתכל מה קורה. תסתכל שומו שמיים. אתה רואה נקודות חקי על החול, והמצרים מטפחים ואלה מנסים לסגת. מה שאתה יכול לעשות זה לצאת החוצה, לסייע להם להגיע לתעלה. הצלחתי לצאת אחד להביא החוצה. וזהו. נגמר הסיפור של החווה הסינית, צריך עכשיו לפנות אותנו מהתעלה. באו זלדות. אני לא יודע איך להגיד לך מה, זה ניסה בזלדה עם האקזוס ברקס שלו. אתה חושב שאתה חטפת טיל. ואתה מגיע לשיירה. אני לא נכנס לסיפור, כי הוא סיפור ארוך של החווה הסינית לכל מה שראיתי שם. חיילים. אבל את השאלות אני אשאל עוד מעט. הגעתי
לשיירה עם הזלדה, ואני יורד, איזה נהג משאית, יודע כבר מה קרה בחווה הסינית, בא נותן לי קופסה של תירס. אני הולך בצד, לאכול את התירס, פתאום אני מרגיש איזה חבטה בגב, טרח, ונשכב עליי, ופיצוץ. מה התברר? באפוד קרב שלי לא היה נצרה. הקליע היה בנצרה, ומה שתופס אותו בפאוץ', הפאוץ' זה את המנוף. נחמיה תמר, עם לימים אלוף פיקוד המרכז, רואה אותי שמה, משכיב אותי וזורק את הרימון. הוא פחד שאני הורדתי את האפוד, זה התפוצץ. לך תבין מה קורה פה. זה הסיפור של החווה הסינית, הוא סיפור ארוך, אבל השאלות שאני שואל שמה, זה שאלות, אני רוצה קצת לחשוב איך להציג את זה. השאלות התחילו לעלות כשעיתון היה כל היום, נדמה לי עיתון כל היום פעם, היה לי רעיון שם של אביחי בקר. הם עשו תחרות, אביחי בקר עשה את הכתבה בעיתון, ורובן אקר עשה את הסרט בטלוויזיה. אז החליטו לחלק את זה, הוא יעשה סרט זה. בכתבות כתב שם אביחי בקר דברים, הוא אומר, הוא לא יודע אם הוא היה בחווה הסינית, איך הוא היה שורד. שם שהוא שומע את הסיפורים. והשאלות עלו ב-15 שנה למלחמה, היה כנס גדול ברמת גן. ובכנס הכתבה הופיעה שבוע לפני זה. ואני מספר כמו שסיפרתי כאן את הסיפור איכשהו. וכשאני מגיע לכנס ברמת גן צועק לי איציק מרדכי, קושי, מה עשית לי? משפחות השכולות תלוננו, אתה תשאל מה לגבי הנושא של הגופות. אמרתי לו, איציק, אם סיפרתי משהו לא נכון, תעשה מה שאתה רוצה. אני סיפרתי את כל מה שראיתי ומה שחוויתי. ניגש אליי דובדבני, שים לב, ניגש אליי דובדבני, קושי, תגיד מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה. לאף אחד אין בעלות על הקרב הזה. עברתי את הקטע הזה, הולך לראות, היה שם שחזור, עשו סרט על החווה הסינית. ואני אחרי הסרט הזה, תן מכה בראש. תגידו לי, איפה היה הדבר הזה? הדבר הזה בכלל היה שם? מ"פ ועוד מ"פ ועוד, זה עשה איגוף. איפה? וחוץ מזה, בסרט הזה, את החיילים הפשוטים אתם לא יכולים להזכיר. אלה שחצי שנה בצבא, טבילת אש ראשונה שלהם. מה זה? הייתי המום. ואז הבנתי שכאן נעשים מהלכים לעשות את הנושא של החווה הסינית, קרב גבורה וזה. ואני אמרתי, והחבר'ה תשמע, 32 שנה לא נפגשנו. זה פשע ממדרגה, גישה אינטימית, לא סרמוני. זה פשע לא נורמלי, כי יש אנשים שלא סגרו מעגלים. לסגור מעגל בנושא, בקרב הזה חייב. אני עד היום לא יודע מה קרה שם לעוד הרבה אנשים שהייתי לידם. ואז יצא שניצא לאיך קוראים לו, לחווה סינית. המצרים הזמינו אותנו לחווה, ב-2006. והיה אוהל גדול, אני ניגש הצידה, דמעות אימים, יושב בוכה, ורואה מה נהיה מהחווה הסינית. גן עדן קטן לידו. פרחים, צמחים. אמרתי, בטח זה מאדם גדל ככה, מאדם של החיילים. מה זה, איך יכול להיות דבר כזה? היה הכל שחור. והחבר'ה יושבים שם הערב לפני זה במלון בנואבה, התחלקנו לקבוצות, וכל אחד סיפר מה שרצה לספר, לעלות במיוחד על הצד הרגשי, לא התכנוני. מה שאוהב איציק מרדכי, אתה מתכנן, פלוגה זאת, לא. ואני עצרתי את איציק מרדכי, אמרתי לו, איציק, אנחנו כולם יודעים מה היה. נראה איך אתה מרגיש, חברים שלך הלכו, מפקדים, מבקשים רגש כאן, יש מלא פסיכולוגים. באנו בכוונה לפרוק ולסגור מעגלים. באים אליי אנשים, תודה קושי, לא מכיר. תודה רבה שעזרת לנו, תודה. עזרתי, אני לא יודע כלום, אני יודע שהייתי שם ונלחמתי מה שיכולתי לעשות.
רבינוביץ' לא היה שם. ואז ראיתי שהחבר'ה מדוכאים, שגדוד 890 בחווה הצינית נכנס למצב הזה של מאמבוש, ולא הצליח לנצח את הקרב הזה. ואז עליתי לבמה, לדוכן, הקראתי שיר, ואמרתי להם, חבר'ה, מי שחושב שנכשלנו בחווה הצינית טועה, אנחנו ניצחנו, נשארנו בחיים. ניצחנו, נשארנו בחיים, כי זו הייתה המלחמה שם, כל אחד להציל את עצמו. התעודדנו. צריך קצת לתת להם לא רק את הקרב, צריך לתת להם גם מה שנקרא את אספרי דיקור, רוח יחידה, להבין שהם, כל אחד ממה שלמדו, הציל את עצמו בשטח. מה נקודות חקי, כמו מטווח ברווזים היינו. ותצא מזה. זהו, נגמר הנושא של החווה והשאלה. במלחמה הזאת אנחנו צריכים ללכת 11 קילומטר, איפה זחלמים? לקחת אותנו לתקוף כבר את אסמאעיליה, לעבור את הגשר. אגב, הנחמה כביכול היחידה, שבזכות זה שאריק שרון הכניס אותנו לחווה הצינית, שנעסיק את הכוח הגדול שהיה שם, כדי שיוכלו להניח את הגשר. לפני זה לא יכלו להניח את הגשר. והנחמה שבגלל המחיר ששילמנו, הצליח צה"ל לעבור את הגשר ולהציג את הניצחון במלחמה. זה לא מה שידעתם באותו רגע. באותו רגע ידעתם על התופת שהייתם ברווזים במטווח. נכון, ברווזים זה לא מילה, אני לא יודע איך לתאר את זה, לא יכול לתאר את זה. מה היה מידת הכעס שלך באותו רגע שאתה יכול לשחזר לי? כעסת, איפה צה"ל הגדול? כעס לא היה, כעס לא היה. אני רק מחשבה אחת, שהגיעו 4 סקאיוקים באור ראשון, אמרתי, הנה, זיכרונות מששת הימים, הייתי צעיר. הנה, חיל האוויר הגיע, נגמרה המלחמה. תוך 2 דקות 4 סקאיוקים האלה למטה, ולא מטילים, מאש הרימו מהחווה למעלה, ונפלו גם חלק עלינו. איתן פיכטנבאום, החייל הזה, לקח את המג מהמגיד, והציל את החיילים שלו שם בצורה לא רגילה. אבל מה קרה? גמר את המלחמה חי ושלם, הודיעו לו שאחיו נהרג במלחמה. הוא נסע הביתה, ובבית שאן אדר נפל לתהום. ואני בבית חולים שומע את הדברים האלה. אי אפשר להבין את הדברים האלה, מה קורה, איך מנוהלת המערכה השממית מלמעלה. מה רוצים להגיד לנו בדבר? ואני למדתי דבר אחד. אני זוכר בששת הימים, יצא אלבום שקוראים לו המפקדים. נדמה לי שרבין הוציא את האלבום הזה. כל אלופי צה"ל, שם, מה התפקיד שלו, מה זה? אלבום המנצחים, אלופי צה"ל. אלבום הניצחון. ניצחון. מה זה? מה אתם חושפים את עצמכם בכלל? מה היהירות הזאת? ואז אני הבנתי, אני אציין רק שהרבה תשובות קיבלתי בעצם האמונה ולימוד התורה שלי. תכף נדבר על זה. את התשובות הרבה קיבלתי שם דווקא. אני לא מנהיג שיכול להנהיג את העולם כמו שמנהיגים את העולם בצורה הזאת. 4 שנים אחרי מלחמת ששת הימים, מלחמת ההתשה. מה, כל כך מהר הצבא המצרי שהושמד, מתקדם, דופק במלחמת ההתשה? ואחרי כמה שנים? מ-67 עד 73, כמה שנים? 6. איך יש לו צבא כזה? איך התארגן? זה הזכיר לי את מלחמת העולם הראשונה. איך גרמניה תוך כמה שנים הפכה להיות מעצמה כזאת? איך? היא נמחקה, איך התחילה לקום? היהירות היא המכה שלנו. אנחנו הטובים בעולם. אנחנו מנצחים, אנחנו זה. הלו, איך הוא בצנעה? אלוהים איתכם, תנצחו. אתם לוחמים, אתם אנשי מקצוע. מה זה? שאלה שנייה ששאלתי את עצמי, בכל התופת הזאת, למה חברים שלי נהרגו ולמה אני חי? למה? מה גרם לכך? ועוד לא סתם, בהגדרה שלי, הם מתו על קדושת השם. למה אני לא?
היה לי הזדמנות למות על קידוש השם, למה לא? ואז נתתי את התשובה שכנראה אני לא מיליתי את הייעוד, הם מילאו את הייעוד שלהם ואני לא מיליתי את הייעוד. והייעוד שלי היה לתת ולצאת בכל הארץ להסביר את כל מה שקרה במלחמה הזאת, ומה ראיתי אני במלחמה הזאת, ואיזה ניסים ראיתי במלחמה הזאת. זה לא יוכל לתאר. אמרתי, לא הגעת לייעוד שלך. ואני כותב ואני מתראיין ואני עוזר להלומי קרב ועוזר לאנשים למצוא. הלכתי לעבוד במיוחד קורס מאמנים כדי לפתור את הבעיה האישית שלי, אבל ראיתי שיש בכוחי גם לעזור לאחרים. אם אני מפרש אותך נכון, בעצם אתה אומר, במקום להרגיש רגשי אשמה, ובאיזשהו מקום למה אני לא, אתה אומר למה אני כן, כדי שאני אהיה שליח וימלא איזושהי שליחות. יש מנהיג, הוא מילוי תפקיד, הולכים לשבת איתו, יש לי עוד זה כדי להגיע. וזה נכון, כי אחרת מה פתאום, אני לא מבין למה, באמת לא מבין למה. יתרה מכך, כל אלה שבאו בטענות, נתתי הרצאה באריאל, והרבה דתיים היו שם. ובאריאל באה אליי משפחה אחרי זה, ואמרו, הבן שלנו היה אחד מהאנשים של החומה. חיבקתי אותם ואמרתי, יש לכם זכות. אף אחד לא מבין את זה. הגוף שלהם ממילא מת, הנשמה שלהם עלתה על קדושת השם. תארו לעצמכם, הגוף שלהם, לא אנשי, הגוף שלהם הציל אנשים. הם קיבלו את זה, ואני שמחתי, משום שלא קל לדבר עם הורים שכולים. הם קיבלו את הדבר הזה. מי נתן לי את הסיבה הזאת? מי נתן לי את הסיבה הזאת? היא רק התורה. ועם כל השאלות האלה ועם כל הטיפול בעצמי וטיפול ארוך, אולי 50 שנה, המצחיק הוא שהטיפול הוא מתמשך ואני מגיע לתוצאות. מגיע לתוצאות עם עצמי כדי שאני אוכל לעקוף ולחיות עם ההלם קרב כחלק ממני. אני חי והוא חלק ממני. המפריע לי זה ש50 שנה לא ישנתי בלילה. פוחד. וזה גרם גם לכך שאחרי 27 שנה באה אליי אשתי שניסיתי לעזור לה בסדנאות וכל הדברים האלה, וביקשה להתגרש ממני. אתה יודע מה זה? להוקיר את האישה הזאת? הכרה מלאה והוקרה מלאה. 27 שנה איך סבלה אותי בכלל. איך? אני לא יודע איך. וזה שהיא באה והיא ביקשה, לא אני ביקשתי, זה אליטה דאליטה של ההוקרה שלי. כי לא היה לה אף פעם אומץ, החזיקה מעמד עוד ועוד ועוד בשביל הילדות. אני לא הייתי בבית, אף פעם לא ידעו איפה אני. הלם קרב זה ברגעים שלך לבד. בחברה אתה יכול להיראות נורמלי, תפקד, הכל בסדר. אבל אתה יכול גם בחברה פתאום לקבל איזה זבנג, לצאת החוצה ולהיכנס לתוך הסיפור הזה עד שיעבור. אבל הסיפור שלך שאתה לבד עם עצמך. ואז היה עיקר בריחות. אני חייתי במדבר יהודה, ברחתי לחוץ לארץ, אף פעם לא ידעו מתי אני בא. עבדתי כקבלן בניין, ניתן לך רק דוגמה. בניין מסתיים ב6, אין יותר מה לעשות. מה אני עושה עד הבוקר? במלחמת המפרץ החלטתי שאני דואג לי לשעות הלילה. יצאתי באזור תלפיות, חדר מכונות של תנובה, ואמרתי, כאן יקום עסק. בניתי את המקום הזה, הכל במקום במלחמת המפרץ, ולהיות מועדון זמר שנקרא כובע של קש, שמכל הארץ עלו לה במשך 3 שנים, כדי להזמין מקום היית צריך חודש מראש, זה משהו, ורק לשיר ולרקוד ולהתפרק. נתתי להם את כל האפשרות להתפרק, לעלות על שולחנות, לטפט, לשיר, תענוג. ב4 אני גומר, עכשיו צריך לבלות קצת. זה עבודה. אז הולך יושב קצת בפאב, ומגיע הביתה, אם מצליח להירדם. אשתי יודעת שאפילו אם אני נרדם על המדרגות, לא מעירים אותי. מאיפה שאני יושן או באוטו. לפעמים אני 200 מטר מהבית. הם לא יודעים איפה אני. אין לי תוכנית אף פעם.
לא היה לי חיים, הייתי בא בשבת, אחרי שהם אוכלים ארוחת הערב, פותח את הפריג'ידר, אוכל בעמידה ליד הפריג'ידר, יורד למטה, מתקלח, להתראות, אתה הולך למועדון, נכון? כן, הולך למועדון. זה לא חיים. וזה עלה לי בדאון של הבת שלי, והבת שלי כתבה לי את אחד המכתבים שראיתי לפני 5 שנים ביום הזיכרון, והיא קראה לזה, למכתב ההלם של ההלם קרב. היא פרסמה את זה בפוסט בקבוצה שלה. והיא הודיעה שמה מה היא הרגישה כשאבא שלה הלום קרב. ואני סתם אתן לך קטע קטן, אני אומר, עד היום חסרים לי 10,000 נשיקות שלא קיבלתי. אני 3 ימים בכיתי, לא הבנתי את הרגשה שלה. הם היו לקרב ממני, מילה להם אבא, לא היה להם אבא. והיום, מהניסיון שלי ומהלימוד שלי ומה שצברתי, סגרנו יחד, עשינו ניקיון כללי. אין חברה יותר טובה ממני. זה האושר שלי. איציק, בוא נחזור אחורנית. נגמר הקרב על החווה הסינית. איך אתם ממשיכים? לאן אתם ממשיכים הלאה? כשנגמר החווה הסינית היה קודם כל הרגשת מועקה כללית. אמרו לנו לטעון תחמושת ולהצטיין, והמוח בכלל לא עובד על הטעינת תחמושת, עובד על החבר'ה שאיבדנו. אתה שומע שזה נהרג, מגיע לך עוד מקום שזה נהרג, כולם מאותו קרב. וזה נפצע וזה פונה. התארגנו שאריות של הגדוד, קיבלתי צוות והתחלנו לנוע לכיוון ישמעאליות עם 2 פלוגות סיוע שקיבלנו. נעים לאורך השיירה, שיירה צפופה. אני לא זוכר את התקפת מיגים הראשונה שבה, איך החבר'ה בשיירה אדישים. אנחנו מיד עלינו לגבעות, חפרנו כדי להתחפר, והסימן, היינו מנוסים, זה הלך מהר, כי בחווה הסינית שחפרנו כדי להסתתם כדורים, החול הגיע עד תחתית הציפורן. זה ציוט. מי מרגיש כאבים? לא מרגישים כלום. אני רוצה בכלל להגיד דבר אחד. המוח רואה דברים, העיניים רואות דברים, המוח מתרגם את זה, מכיל את זה, אבל נותן לך להמשיך לתפקד. לתפקד רגיל. עד שהוא יגיע לנקודת קריסה. נקודת קריסה זה ההלם. ואתה עוד נמצא בהוויה הזאת, לא נמצא, אתה אני מתפקד. מתי אתה תוכל להגיע למצב שיעלה לך הדבר הזה, שהמוח ישחרר את זה? שאתה לא נלחם, שאתה בית חולים, הכל מזז. ושמה בנקודה הזאת, אני אומר לעצמי, שמה אתה כאן בכלל אדישים. הם מקבלים את המלחמה כאילו זה שיירות ארוכות. איך לא יפגיזו את השיירה? דלק, תחמושת. אני צועק לחבר'ה לעלות למעלה וחופרים, מחכים. שמה נשקפתי, ראיתי את החוויה הכי טובה, קרבות אוויר בין הפנטומים למיגים. לא הבנתי גם מה זה, פתאום אני רואה, וואי, הורידו פנטום. אני רואה אותו נופל, פתאום מדליק מנוע. לוקח אותו, תענוג של זה. וצריך להמשיך, ממשיכים. ואני נע לעבר התעלה, קשר שלי כבר הלך, קיבל את שלו, רק מיש תותחים. ואנחנו ממשיכים. הגשר לידינו כבר. שמה אני אומר, הנה אני עוד כבר מגיע ונורא לגשר, יכול לעבור כבר לצד השני. הגיעו 2 הליקופטרים מלאים דלק, להוריד על הגשר, ירינו עליהם, הורדנו אותם למים, ומתכוננים להמשיך לגשר. אני ממש על הגשר, הגיעו מרתפת התאבדות של מיגים, ואני טסתי לאיזה מרחק הדף, נפלתי ליד איזה סלע עם הראש חבוד.
אבל הראש לא היה בעיה. הגעתי לבית חולים, ישר עשו לי בדיקת מוח עם כל מיני EEG, אלקטרודת בטונים כאלה למוח. זה לא הבעיה. הבעיה ששם התחילו להופיע תמונות. ואני רוצה לדבר, ואני לא יוצא לי מילים מהפה. פתאום אני רואה לפניי, פותח את העיניים, אני רואה לפני דוקטור מוריס קליינר. הוא מדבר איתי ולא יוצא מילים מהפה, אז הוא ידע שאני מגמגם, אז הוא לקח אותי קודם כל בלי קשר. זו ההוראה שכנראה הם קיבלו, ללכת לטלפן הביתה. ואני מחייג לאמא שלי, ואמא שלי, הלו, קושי! מילים, לא יוצא מילים. לא יוצא מילים. אז הוא לקח את הטלפון, קושי נמצא כאן וכאן, הוא נמצא בבית חולים שדה, ואז לקח אותי להוריד לי את הגמגום. נורא מצחיק שאמא שלי תקרא לי קושי לטלפון. אבל היא כנראה ברירה לחפש אותי, אמרו לו יש לנו קושי, יש לנו קושי. כשמצלצלים אל הרדה הביתה, עם אמא שלי, זיכרונה לברכה, הייתה עונה, אפשר לדבר עם קושי? אז היא אומרת, איזה מהם? יש לי 3. היה מצחיק אותי הלאה. אחי, בין היתר שהיה בהליקופטרים, בחילוץ, הודיע לה שהוא ראה את החבר'ה שלי בבקעה. זה הייתה רגועה או בבקעה. אבל בסדר. זכיתי שאחי גם כן יגמור פלוגה, והצטרף לכוח שעסק בחילוץ פצועים בהליקופטרים כל הזמן. ומהפציעה הזאת עברתי לטיפול ישירות של דוקטור קליינר, ושם התחיל להשתחרר, איפה שאתה מוזיז את הראש. אתה לא יכול להציג ותמונות לא יעלו לך. ואז אני נופל. לא מבין כלום, נקודה אחת בתקרה וזה הכל. העבירו אותי לביתן 31 בתל השומר. אני כל הזמן צועק מה עם רבינוביץ'. מה עם רבינוביץ'? אין לי מושג עליו. ואני יושב בחדר במיטה, אני לא מכיר את הביתן הזה. רופאים שם כל הזמן תנועה ורעש. ואני מסתכל נקודה בתקרה ולא זז ממנה. לא זז ממנה. דום. ואז התחילו לבוא לקחת אותי. לאן לוקחים אותי? אני היחידי אולי שחשף את שיטת הטיפול, בגלל טעות. פעם הראשונה נכנסתי, חדר עם קלקרים וזה במזרון, מזרון על הרצפה, הכל אטום, טרנזיסטור בצד, או טייפ רקורדר, לא יודע, מזרון על הרצפה. זה מה שכל החדר. ואז הוא מתחיל, שם לי ווליום פה, אתה מכיר את הפנטוטל? זה כמו אקדח מסטיק כזה, שם בברית פה. הווליום מטשטש אותי והפנטוטל מתחיל לעבוד. ואז אני נמצא בעולמות, אני לא יודע אפילו מה מספר, אני מתעורר והולך לחדר. באחד הטיפולים, 3 ימים אתה מנוטרל אגב, לא יכול לזוז, לא כלום. אחרי 3 ימים אני עובר טיפול נוסף, אבל כאן אני כבר יודע מה קורה. כי הוא טעה, הכניס לי את הווליום פה, זה לא נכנס בווריד. היד קודם כל התנפחה, אבל הוא חושב שאני תחת השפעה. התחיל לשים לי את המוזיקה בטפ. קדימה, תסתער! אני אומר לו, דוקטור, על מה להסתער? על מה אתה מדבר איתי? התחיל לבעוד בי, מה זה לבעוד בי? תסתער! דוקטור, תפסיק עם זה. הפך עליי את המזרון וקפץ עליי. אומר, דוקטור, אם אתה ממשיך, אני יוצא החוצה. והוא ממשיך. לקחתי את הרגל, שמתי לו מכה כאן בסנטר, ויצאתי החוצה. לא נורמלי, מה הם רוצים איתה? מה, אתה לא יודע? מה זה תסתער? אתה יודע שאני אומר לך על מה להסתער? זה לא כמעט הטיפול הראשון, מה אתה ממשיך? ואז התחילו לצרף לי את הסם שנקרא מיטל, והתחילו לשכנע אותי עם איזה פסיכולוגית שעבדה תחת השפעת הסם איתי. הייתי קצת אטום,
מה שאיבדתי שם זה את היכולת להרגיש, זה הדבר הכי לא הבנתי, מה קורה איתי? אני זוכר, בא לבקר אותי שם בחורה, ואני מסתכל עליה, אני לא כל כך מכיר אותה, אבל אני אומר לה, אני זוכר שהייתי מלטף לך את השיער, והייתי אומר לך כמה את יפה. אני לא מרגיש את זה. לא מרגיש כלום. באים לבקר אותי כאילו זומבים באים. ובסוף הרופאים החליטו, רצית על רבינוביץ'. דוקטור בנג'מין היה המטפל שלי, שאליו נקשרתי. התחלתי לעבוד איתו. והוא הבטיח לי שהוא יביא לי, יבדוק מה קורה עם רבינוביץ'. והוא בדק עם רבינוביץ', הוא נסע לבאר שבע להביא קלטת. הוא מצא אותו בבאר שבע בבית חולים, בסורוקה, הביא לי קלטת שהוא חי. אמרתי, אולי עובד עליי, זה לא, קיבלתי את זה. אבל הוא הפסיק לטפל בי. למה? אתה זוכר שדיברתי על חיליק ביימן, הקב"ן החטיבתי, הוא חבר הכי טוב שלו, שאני מתאר תחת השפעת הסם את המקרה שלו, הוא נגמר, הוא נקשר אליו, אמר אני לא יכול לטפל בך יותר. וכאן הגיע הסיפור של ההידרדרות. אני יודע שרבינוביץ' חי, אני מדחיק, אני רוצה לצעוק, תפסיקו, תביאו לי את רבינוביץ' שאני אראה אותו, ולא עוזר כלום. ואז הרופאים עם מזריקות מחליטים שאין תקנה, אחרי כמה חודשים כבר, הם רוצים לשלוח אותי לבאר יעקב. קראו להורים שלי, אבא שלי היה לו קונטסה, פעם ראשונה הוא קנה בגלל שאני בבית חולים. קונטסה, תראה מה מהלך הזה. איך הוא היה מבסוט שיש לו אוטו. הגענו, אמא שלי תפסה פיקוד ונקשה לה פרופסור קרפל, המפורסם שחי בהודו עכשיו, בורח מכל מה שהוא עשה. הוא אומר לו, אין ברירה, אנחנו שולחים אותו לבאר יעקב. תודה רבה על מה שעשיתם, אני לוקחת את הילד הביתה. אני צריכה לחתום על משהו? חתמה להם, לקחו אותי הביתה. בבית היה לי חדר עוד מתקופה לפני זה, בעליית גג כזאת, מיוחד. זה היה אפשרות להסתגר שם ולעבור את הלילות בלי שאף אחד ירגיש, אבל ההורים שלי הרגישו שאני לא ישן. וזה צער, ואני לא רציתי לצייר אותם. ויצא לי לא לדבר עם אמא שלי חודשיים, בגלל שרציתי לעבור לשכר דירה, ועברתי. לגור בשכר דירה לבד. בסוף היא לא יכלה, אמא זה אמא, אני לא יכול בלעדיה. היא הבינה אותי וחזרנו להיות בקשר הדוק, כמו שכל החיים. הקרב והפציעה הם פשוט שחזור, כל פעם מתחילה, כל מהלך ומהלך, הוא מופיע לך בתמונות, ואתה צריך לחיות איתם. זה לא פשוט לחשוב בתוך חלום לראות את הגופות חונות, את השטוזים האלה כשקי חול. זה מוריד אותך, אתה לא יודע. אני מרגיש פתאום פיצוץ באוזניים. פתאום פיצוץ באוזניים, כל הגוף שלי רועד. לא הבנתי מה זה. עד שאמר לי דובדבני, שמצאתי אותך, יצא לך דם מהאוזניים. אז הבנתי שהדם מהאוזניים זה סיפור של הרעש ושל מה שקרה שם, מה שראו העיניים בזמן ההפגזה. וכל פעם שאני יושב, גם שאני יושב באמצע היום, למשל כותב, פתאום בא לי הנושא צפצוף, אני מקבל רעד, לפעמים בישיבה, שתכף נחזור אליה, אני הייתי נופל אחורה למזרון שלא יקרה לי משהו. עכשיו זה פחות או יותר קורה לי בקורסה, אבל אני יושב ועובר את ההתקפה הזאת בשקט. שאלה גדולה שואלת, מה אתה רוצה בחיים, איך לתפקד את החיים? מה אני רוצה בחיים? אם אני מסתכל על נקודה מסוימת בחיים, אחרי שהפכתי להיות קבלן מוכר, עם העסקים, ביזנס בכל הזה, במעלה אדומים שהתגוררתי ובניתי את האחוזה שלי שם, הייתה לי וילה ענקית על המדבר, מקום שאני אוהב. מה אני עושה מכאן?
התחלתי להיכנס להתמודד עם כל מיני דברים שקשורים לילדות. הייתי יושב ראש ועד ההורים המרכזי במעלה אדומים, וכשראו מה אני עשיתי לחינוך במעלה אדומים, התמודדתי לתפקיד של יושב ראש הנהלת המתנ"ס. ואני קבלן, שלא הפסקתי את העיסוקים שלי, הכל בהתנדבות. ונבחרתי. נבחרתי להיות יושב ראש המתנ"ס, וניהלתי את המתנ"ס במשך 2-3 שנים. הבאתי אותם, ראו לפני זה מה היכולות שלי בעשייה, איך אני מארגן ל"ג בעומר, איך אני מארגן להקות, איך אני מארגן, בחינם. אני אוהב את זה. גם עשיתי מסיבות שאני בניתי אותם בעצמי, את התפאורה במדבר. ואני חושב שאלה הסיבות ביכולת שלי לראות מה אני יכול לעשות, שלקחו אותי ובחרו בי יושב ראש הנהלת המתנ"ס. פוליטיקה לא נכנסת למצב הזה ולא תופסת אותי בכלל, אבל יש פוליטיקה בכל דבר ודבר ברשות. עמדתי להתמודד מול עמוס סטרטמן לראשות העיר. והוא ליכודניק. עשיתי מפגן שכל העיר יצא. אספתי את החבר'ה שלי שהצנחו, צניחה ראשונה ביהודה ושומרון, צניחה חופשית לבמה. אשתי לא נתנה לי לצמוח, אמרה בשום פנים באופן, אז הם צנחו לבמה. עשיתי שם אירוע, ראית מכל השבילים ממעלה אדומים הגיעו. אבל זה לא עוזר, כי יושב ראש מועצה שרוצה להיות יושב ראש עיר, מוכר את המשרות ואת התפקידים, ובמיוחד העסקונה שלה. הם צוחקים לי, מכירים אותי, חברים טובים. מה, זה פוליטיקה, אומרים לי ככה. ואז הפסקתי. בין היתר הכנסתי שמה בחינוך ילדים לא שחלשים. חלשים היה מספיק תוכניות לזה. אני רציתי לחזק את החזקים. ופתחתי באוניברסיטה לימוד של החבר'ה החזקים בשעות אחרי צהריים, חיזוקים ולהתקדם למעלה. זה היה פרויקט ממש הצליח. והחשוב זה שלא נתתי למשפחה כלום. זאת אומרת, גם אם אני שים לב, כי כל זה היום בדיעבד אני רואה כבריחה. ברחתי כדי להיות עסוק, ברחתי כדי להיות מתנדב, ברחתי כדי להיות גם עסק, גם מועדון, גם זה, ועוד במיוחד נסיעות לחוץ לארץ בכלל. בריחות, הכל בריחות. חייתי חודש במדבר יהודה, לא כלום. חודש ימים. המדבר הוא בכלל, אם אני רוצה לצעוק ולשחרר קיטור, אני יורד למדבר. שם אני יכול לדבר חופשי, אלוהים מקשיב לי. שקט, מדבר, מדבר. וזה עושה לי טוב. זה עד היום, קושי? מה? עד היום אתה מרגיש אני יורד, קודם כל פעם בשבוע אני יוצא ליער. חייב. ביער, מה אני עושה? משחרר קיטור. צועק. מה שמצטבר, צועק החוצה. עכשיו, אני עובד עם עצמי הרבה, אני כותב על הדברים האלה. למשל, הנושא של הלומי קרב. הבעיה המרכזית שלה שמתביישים. אני לא התביישתי בכלל. ברגע שראיתי שזה פתרון, סיפרתי את הסיפור שלי במלוא מצבי, כל מקום. אמרתי הרב, ועכשיו נעבור לנקודה אחת, שזה החשוב. ב-1997, האינתיפאדה, אין פועלים. אתה צריך לנסוע לבית לחם, לחכות כל הלילה, אולי ייתנו לך פועל אחד. אני מאחר ומחויב לאנשים, לתאריך כניסה לבית, כל הדברים האלה, לא הייתי מוכן לדבר הזה. החלטתי שאני גומר את הפרויקטים שיש, ועוזב את הנושא הזה. לא רוצה להסתמך יותר על פועלים, כי התחילו להיות בעיות עם פועלים. סגרתי את המועדון, סגרתי את העסק, הייתה לי מסגריה, גם אותה סגרתי. היה לי מקום שנקרא בית 88, שזה חלק מהעבודת בניין, לנושא של שטיחים, תקרות אקוסטיות, חנות ענקית.
זרקתי את הכל, אני מצאתי את עצמי עולה במדרגות לישיבה. הרגשתי ריק. מה זה כסף? בחבילות היה לי. מה הוא עשה? מה נתן לי? משפחה? לא. מה נתן לי? עליתי לישיבה, רציתי ללמוד. עכשיו, נפלתי במצב טוב לישיבה, משום שהישיבה לא היה לה בית רציני. הצעתי למצוא לה בית באזור התעשייה, ובניתי שם ישיבה לתפארת, במקור ברוך, שהייתה התהלוכה של הרב עובדיה יוסף להיכנס לישיבה הזאת ולבית מדרש הזה. הוא ראה מה עשיתי שם, אתה יודע מה הוא עשה? נתן לי סתירה. אתה יודע למה הוא נותן סתירה? למי שהוא אוהב. זה שיגע אותי, מה זה? והכל בהתנדבות, הכל בהתנדבות. אבל התנאי שלא היה בהתנדבות, ביקשתי מהרב של הישיבה, שאני לא רוצה ללמוד בישיבה מה שלומדים החבר'ה הלכות, אני רוצה חדר לכתוב ספרי ההגות שלי. חדר. משם אני נשן. הגענו עד כדי כך שהוא רצה גם שאני אנהל את הישיבה. התחלתי לנהל את הישיבה, אבל לפני שאני אגש מה קרה, אני אספר. הישיבה פתחה לי אפיקים שאני לא ראיתי בכלל. הגעתי למדרגות בלימוד, במיוחד בקבלה, שזה התחיל להשפיע עליי בצורה שאני לא מכיר אותה. זאת אומרת, נפגשתי עם מקובלים, אמרו לי, עלית יותר מדי למעלה, תרד. כי אני לוקח, אני פשוט אוהב, לא את ההלכות. ההלכות זה לא מעניין אותי. מעניין אותי אם שור נגע כמה כסף. מעניין אותי הרוח שבתוך התורה הזאת. יש דברים שאף אחד לא מבין אותם. אתה יודע, תלמידי הישיבה, לקחתי אותם לטיול לרמת הגולן, הם לא מכירים בכלל את הארץ. הם גם לא מכירים בכלל את התנ"ך. ביישת אותנו, הם אומרים. ביישת אותנו. ואני מתפלא, מה זה? העיקר זה שם. הגענו למסקנה שיש תורה של יששכר, זה ההלכות והפלפול, ויש תורה שנקראת מתוק מדבש, זה התורה שלי, של נפתלי. והתעמק. תן לך דוגמה רק. יש שני אותיות, תראה איך אני מגיע לזה. שני אותיות שהן לא מחוברות בתנ"ך. אי אפשר ליצור מהן מילה. אתה יודע איזה שני אותיות? ג' וט'. גט. כי גט זה משמעו פירוד. אז אין שום מילה בתנ"ך שג' וט' מתחברות. סתם דוגמה. אני מוצא דברים משתגע. והנושא שאמרתי לך שעלה לי רק בשבועות האחרונים, שסבי המנוח, שאני קרוי על שמו, עוברים את אותו גורל. למה אני אומר את זה? כשהייתי במעלה אדומים היה אסון המסוקים. ואחד הדיירים של אסון המסוקים קראו לו יוני. יוני, בן למשפחה שאני מכיר, הלכתי שם לנחם ולתת דרשה, והם אמרו לי שהם קראו, הוא נולד ביום שיוני נפטר, והם קראו לו על שם יוני. וכאן, בסוד הקבלה, אסור לתת, לא רצוי לתת שמות על אלה שנפטרו. בטח בחיים, בטח במוות לא. וזה אומר שזה קורה אותו דבר, זה אמור מלחמה ומוות. יוני נמצא באנטבה והוא נמצא באסון המסוקים. ולקחתי את השיוך הזה, המערב של זה, זה היה מערב קשה מאוד בשייח' ג'ראח, של השיירה להר הצופים. 78 איש נהרגו. 78. ואני אומר, אנחנו נכנסנו למערב בחווה הסינית. לא פחות או יותר, קצת פחות מההרוגים, אבל המון פצועים. מה הסיפור הזה? מה קורה כאן? מלמד לך, ואני אמרתי, כן, אני לא מתתי, אבל חלק ממני מת, ובאמת חלק ממני מת. והיום שנלקחים ממני האחי הצעיר ואני הגדול, והאחי האח השני, אני לא יודע איך להסביר את זה. אני גם לא מעכל את זה. עופר אחי למשל שנפטר, הוא היה אחד הכוריאוגרפים הגדולים. אני לא קיבלתי את המוות שלו. 3 שנים. עד שעמדתי מול הקבר אחרי 3 שנים, ואמרתי לו, אני מרשה לך לעלות למעלה, לרקוד בהיכלות של מעלה.
קשה, גם אותו, אני לא יודע, לא מעכל שהוא הלך. אני יוצא החוצה, אני רואה, אני קורא לו. זה דברים שאני לא מוכן, עד זה יושב אצלי, ואני משחרר אותם, ואני כותב הרי. כל הדבר שלי, הביטוי הרגשי הוא בכתיבה. מיליון, אני אראה לך אחרי זה וניתן לך לקחת הביתה. גם ספרים שלי, רגש. אני יושב על הקורסה הזאת, אני רואה טלוויזיה, אני לא יכול להיות שער אדיש. יורדות לי דמעות ואני לא יודע למה. ולמה יורדות דמעות? אני יודע שיש משהו בפנים לא נקי, שהוא עולה ואני לא יודע מהו, אבל לפחות שייצא. מה אומר, איך קוראים לו? שלמה ארצי. באתי אלייך לנגב לך את הדמעות, אתה מכיר את זה? אמרתי לו, תפסיק לעשות את הדבר הזה, אל תנגב, תן להם שיזרמו כמה שיותר. אם אתה עוצר אותם, אתה קוטע. תן להם שיזרמו. הדמעות האלה בסופו של דבר מקבלים ריטרן. הם יחזרו כדמעות של אושר. אני פשוט משחרר, אני אוהב לראות סרטים טורקים, אני לא מתבייש להגיד. קודם כל, יש שם מוסר ויש שם דברים שאתה לא מבין. אבל זה נוגע בך בנקודות. אם אתה בוכה ואם אתה משחרר נקודה, אני שמח. יש לי אפשרות להסתכל. למה אני רואה משפחות או דברים אחרים, ילד, אני בוכה. זה הכל עולה במעגלים ואני לא יודע למה. אבל אני שמח שאני בוכה ואני שמח שאני מרגיש. אולי זה אנטיתזה למה שמצב שאחרי המלחמה לא הרגשתי כלום. קושי. יש, תבין, כן, סליחה. אפשר לרפא מאלם קרב? אתה אישית מרגיש שחלק שאמרת שמת בך קם איכשהו לתחייה? לי נראה שאני בשלב הסופי הזה. לא יודע אם לרפא, אבל עצם העובדה שאני אקבל את הדבר הזה, וחלק ממני מת, אני יכול לחיות עם החלק הנותר. ולא לשים את הדגש על החלק הזה. החלק הזה מפתיע אותי, אני חייב להתמודד איתו. אבל עם יכולת, אם אני קיבלתי שהוא קיים, יכולת ההתמודדות שלי איתו יותר קלה. כלומר, זו החלטה, אני ממשיך הלאה. ממשיך הלאה. לא להסתכל אחורה, וחוץ מזה דבר אחד, אני תמיד אומר, אנחנו, שבן אדם מת, יש את המילה געגוע. עכשיו הגעגוע היא מילה מאוד מורכבת, היא מורכבת מגע, וו חיבור ועוד נגיעה. יש שתי שיטות לקבל את הדברים. אחת, לדבר על החוסר, כי הוא חסר לי, ואז אתה בכאב, ואתה בטראומה, פלוס מינוס עוצמה. או ללכת בוו החיבור לנגיעה אחרת, והיא נגיעת הזיכרון. הזיכרון, אתה רואה אותו איתך, יחד, בחוויות שחווית. זה הנקודה שאני הגעתי למסקנה. זאת אומרת, אם אני חושב על אחי, אני מעלה את הדברים הטובים שיש לי איתו. לא חסר לי. הוא כאן נמצא, ואני יכול אפילו לדבר איתו. בעיה היא שלא מקבלים את עצמם קודם. קבלו את עצמכם שאתם בטראומה, עברתם תהליך מסוים, ואתם רוצים לחזור. ספרו עליו. ככל שמספרים יותר, זה הופך להיות חלק ממך, כבר אתה לא מתרגש מזה. אגב, זה אחד משיטות הטיפול בהלומי קרב, שאני שם אותם מול מסך טלוויזיה, ומראה להם פעולת מלחמה, שדומה מאוד לשלו, עוברת בשחור לבן, והוא רואה, זה לא הוא בסרט, הוא רואה את מה שהוא רואה, והוא מתחיל להרגיש את זה, ושהוא מתחיל להרגיש את זה, אני מריץ לו את הסרט הלוך חזור, ומעביר אותו למצלמה, למכונת הקרנה, משם הוא רואה את זה עוד יותר רחוק, ומשחרר את זה. זה דברים שצריך ללמוד אותם, אני למדתי אותם בקורס אימון, ישבתי אצל אחד שהתניתי את זה שאני לומד אימון אישי, זאת אומרת להיות מאמן, ומחובר לפסיכולוגיה יהודית, כי הכל בא משם. הם מודים בזה היום. עכשיו, הנושא הזה של לקבל את זה, זה לקח לי אולי 6 שנים להסתובב כל יום במקום אחר בארץ ולתת הרצאה. זומנתי למאות הרצאות, לתת אותה, לספר את הסיפור ופתוח לשאלות. עכשיו, אני לא נותן הרצאת דרשה. זה לא השיטה שלי. אני משתף את הקהל.
הקהל יכול פשוט לשאול, להיכנס באמצע, להשתתף. כך אני גם מוודא שהוא ערני יותר וקשור, לא לשמוע דרשה ותורת המרדים. וגם לראות שהם יודעים, שהם עוברים, שספרו על התהליך שלהם גם. שידרתי ברדיו במשך 3 שנים, רדיו חרדי. אתה יודע כמה מאזינים היו לי? משום שלא הלכתי בנושא של הדרשות. הבאתי להם עולם אחר, עולם של לקבל את הבריאה. הרי מה ההרגשה שלי היום, איך אני חי את החיים שלי? יש מציאות מסוימת. בוא ניקח את המציאות עכשיו של אחרי 7 באוקטובר. יש מציאות מסוימת. אני טוען שהמציאות הזאת עד היום, או בכלל מציאות, זה אלוהים. הוא יוצר את המציאות. זה מציאות שקיימת. אני לא יכול להתווכח איתה. אם אני אתווכח איתה אני ארגיש לא טוב, ותנסה לבדוק את זה קצת עצמך. מה אני עושה? הנה עוד נקודה, קבלה, אני מקבל אותה. זו מציאות, אבל אני לא רוצה לחיות במציאות. ואז אני עובר לפסים של ייצור של מציאות שלי, שבה אני רוצה לחיות. זה להתעסק עם פילים, להתעסק עם מדבר יהודה, לנסוע לחוץ לארץ. מציאות שאני יוצר לעצמי, לא תלוי בכלל במציאות הזאת, אבל לא מתווכח, אני מקבל אותה. להפך, אני חושב שאני יוצר תזה אחרת לגמרי. אני מעשה את העולם יפה יותר, למרות שהמציאות היא כזאת. והחיים נמשכים אצלי ככה, אני כותב, אני לא מפסיק לכתוב. רק אני תקוע קצת בגלל הנושא של פטירה של אחי. אני צריך לכתוב עוד 2 פרקים אחרונים לספר, ובספר אני תוכן את הכל. זה לראות גם חיים בישיבה, איך חיים בישיבה. 7 שנים להיות בישיבה, אתה יודע מה? מהחיים שלך 7 שנים. לא משכורת, לא כלום, להיות בישיבה. וללמוד ולהיות מאושר. אני חושב שזה החיים הכי יפים שלי, משום ששם הייתי עם עצמי, והייתי עם ההנחיות התורניות שאני רואה את היופי שלהם. לא את מה שמוצג היום, שאני לא יכול לטבול. וזה נותן הסיבה למה עזבתי את הישיבה. כושי, אני שומע אותך מדבר עם חיוך, עם שמחה. יכול להיות שהקרב הזה בחווה הסינית, או ההלם הזה, בעצם עשה אותך איש אחר, ולאו דווקא של עצוב ותוהה ומבולבל, אני לא יודע. נגעת בנקודה הכי יפה של הסיפור שלי. אני התחלתי בזה שדיברתי איתך שהייתי שונה גם כמ"מ בצנחנים ביחס שלי לחיילים. לא יכולתי לשמור דיסטנס. המקום הזה שחשבתי שאני לוחם בצנחנים ואני קשוח במכונת מלחמה וכל הדברים, קרס ביום כיפור. קרס טוטלי ביום כיפור. אם אני רציתי לחשוב שאני הולך לשרת כל חיי בצבא, הרס אותי, וטוב שהרס אותי, משום שאני לא כזה. אני לא איש של מלחמה, אני לא איש של לוחם. אני איש עם מלא עוצמה רגשית. וזה מה שעושה אותי, מה שנותן לי לחוות כל דבר. כדי ליצור חוויה שגם לא קיימת, יש לנו את הדמיון. הדמיון שלי פורה והוא מאושר, ואני רואה דברים שמובילים אותי אחרי זה לתוצאות ביום יום שלי. אני מתמודד עם כל דבר דרך הרגש, לא דרך הראש. אני הולך אחרי הלב, לא דרך הראש. הראש מדכא אותי, הראש יוצר לי ספקות, לא רוצה להיות שם. הרגש מוביל אותי. אבל איך עושים את ההפרדה הזאת בין לב וראש? אתה מרגיש? אני רוצה, זה אומר שהלב שלך רוצה, לא הראש. אבל את הלב אתה לא מרגיש. הוא ייתן לך מחשבה. אם אתה רוצה, אתה צריך את הלב. הלב יוציא לפה. הלב מספק דם למוח, לא המוח מספק דם ללב. כלל, קודם כל, אני אגיד לך דבר אחד. כל כך הרבה למדתי, שאף אחד אפילו לא יודע מה זה רגש. אני אומר רגש כדי שאתה תבין אותי, אבל רגש זה דבר שמפריע לך לחיות את החיים. עכשיו תשאל למה. איזה רגשות אתה מכיר? בוא נגיד, אני מרגיש כעס, עצב, כאב, נקמה.
קינה, סליחה, יגון, פחד. פחד, בטח, הראשי זה. אלה רגשות. כשאני רוצה משהו, מה מונע ממני לעשות אותו? פחד. כשאני עצבני אני יכול לחייך? לא. אני לוקח את זה תמיד מהפסוק בתורה, עבדו את השם בשמחה. וכי יכול אתה להיות שמח שאתה עצוב, וכי יכול אתה להיות שמח שאתה כועס, וכי יכול להיות שמח שאתה מקנא או שאתה פוחד? לא. והלכתי וחקרתי את הדבר הזה. כשאני אומר אני מרגיש, זה אני מרגיש עכשיו I feel. וכשאני מדבר על הרגשה זה emotion. emotion בא ממילה לטינית, הפרעה, תרגומה הפרעה. עכשיו מה אני אומר? הרגשות האלה מפריעים לי להיות במקום שאני רוצה להיות. איזה מקום אני רוצה להיות? שמחה, אמרת חיוך. אני צריך לנטרל אותם. אני לא אהיה אף פעם במצב של שמחה אם אני לא אנטרל אותם. אם אני רוצה להיות במקום של אהבה, אהבה זה לא רגש. אם אני אשאל אותך מה אתה מרגיש, אתה אומר אני אוהב, לא תדע. ההרגשה, אני אוהב, זה לא הרגשה. זה מקום שאתה מגיע אליו כאשר הרגשות האלה לא מופיעים. אותו דבר חמלה, ואותו דבר שמחה. זה מקום שאתה ניגע אליו כאשר הם לא קיימים. ולכן זה עוזר לי מאוד להבין. אני הרבה לפעמים כועס, ואחרי זה יושב ומדכא את עצמי, למה הגעתי למצב הזה? איך הגעתי למצב הזה? זה חלק מהעבודה שלא יכולתי לעשות בצבא. לא יכולתי להתמודד, יש קווים, יש הנחיות. ולכן זה שבא הנושא של הרגש, שים לב איך הופיע. עם הירח, אנחנו יוצאים במלחמה, רק רמזים רומז לי. אחרי זה, בטיפול ברבינוביץ', לא מעניין אותי כלום, אני חייב להוציא אותו חי. הוא אמר לי ונתתי לו מילה. ועכשיו זה הזמן לספר על רבינוביץ'. היו לי אורחות מדרום אפריקה, עליתי איתם לרמת הגולן. טיילתי איתם, הראות להם את הארץ, בסדר. חזרנו דרך חיפה, דרך מסעדת תום. אני עוצר את הג'יפ שמה, ויורד, יש שם ויטרינה גדולה, ואני רואה בפנים שיער עורף שאני מכיר. ומולו יושב ילד בן 1.5 שנה, ככה, קטן, ואישה לידו. הלב התחיל לדפוק, מה זה בום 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 בום, ואני נכנע, והולך אליו בלי פחד, הולך אליו, ובלי פחד, תופס אותו בשיער מאחורנית, ומסובב אליו, רבינוביץ', הוא אומר קושי, זה היה רבינוביץ'. נשכבנו שם על הרצפה, בוכים. מה זה נפגע זה? ולא ראיתי אותו מאז. לא שמרתם על קשר? הוא לא רוצה בכלל כנראה להיזכר בכל החוויה הזאת. יש אנשים שקשה להם. זה הדרך שלו בטיפול בהלם קרב, שהוא בטוח שגם הוא שם. מי יודע? אני לא יודע כלום עליו. אני יודע רק שהמפגש היה פרץ של התרגשות. זה אלה החיים. אני רוצה רק לומר דבר אחד, שהחיים זורמים לא תמיד כמו שאתה רוצה. ואני אתן דוגמה. היה לנו כנס לפני 3 שנים של 50 שנה לגדוד. זה התחיל בבוקר בכנס פלוגתי, אחר כך עברנו לכנס דודי. לפגוש את החברים, זיכרונות, הכל תענוג. הרבה רגישות, הרבה עוד מעגל נסגר 50 שנה למלחמה. אני נוסע הביתה בסביבות 1, 2 בלילה. למחרת 6 באוקטובר. אני כהרגלי יוצא ליער, לצעוק ולבכות. גומר עם היער, חוזר, שבת בבוקר. אני בא ואני פותח את הטלוויזיה ואני רואה מה שקורה ב7 באוקטובר. 50 שנה של טראומה גמרתי, ואני פותח 50 שנה, תנו מנוחה בין טראומה לטראומה. זה היה טראומה, לא עיכלתי מה שאני רואה. וזה אומר שהחיים משווקים לנו כל מיני דברים. זו מציאות. אנחנו לא יודעים מה גורם, מה הסיבה למציאות הזאת, אבל זו מציאות. אנחנו לא יכולים לחיות אותה ולהתווכח איתה. אנחנו צריכים לקבל אותה, יהיה לנו יותר קל, אבל לא לוותר לעצמנו ולהמשיך לחיות
וליצור את המציאות שאנחנו רוצים. יש לנו את הכוח הזה. יש לנו הרבה כוח להמשיך קדימה. ויש לנו הרבה כוח גם לעזור לכל מי שנפגע ולא מצליח להגיע לשיטה הזאת. עם ישראל הוא עם חזק. הוא יכול לפתח את כל השיטות כדי להגיע לזה. צריך רק רצון טוב ולבטל את הקוטביות ולהוציא את הפוליטיקה מהלב שלנו. זה מה שאנחנו יכולים לרצות. אי אפשר לראות מה שקורה במדינה הזאת, אלא תכבד, זו המדינה שלך, אלה האנשים שבה, אבל אתה יכול לחיות אחרת. קושי, שמעתי שעתיים את הסיפור שלך, אבל מי אתה קושי? אני אגיד אולי במשפט קצר, אני קושי של כל הדורות, ולמה אני אומר כל הדורות? החיים מלמדים אותנו דבר אחד, החיים מלמדים אותנו דבר אחד. לחיים יש מתכונת משלהם, וקוראים בהם הרבה דברים. והיכולת שלנו היא, והרצון שלנו, אם אנחנו יכולים להתמודד או רוצים להתמודד. אני בכל תקופות חיי, מהילדות, בעוני ובשכונה הנפלאה שגדלתי, ובית ספר שהלכתי, כל פעם נוצר לי תחום התמודדות אחר. אדרבה, החיים נתנו לי את היכולת לחשל את עצמי, לחזק את עצמי, כדי שיהיה לי כוח להתמודד. מי אני? אני קושי. בן למשפחה תימנית, שאוהב את החיים, רוצה לחיות אותם, ולהתגבר על כל מכשול כדי להמשיך ולחייך. עם כל הטראומה שתמיד תהיה מונחת בצד, ותהיה חלק ממני, וכך יהיה לי קל לתפקד את העתיד. זה לא פשוט, אבל אני עושה את זה פשוט. צריך לאהוב ולשחרר את כל הרגשות השליליים, ולחשוב תמיד קדימה. היום אני בן 75, מה נכון להיות? משפחה שהצלחתי לגבש, סבבה. לחיות, לכתוב, ליצור, לעשות דברים שאני רוצה ושאני אוהב. מה בן אדם? בשביל מה הוא חי? להבליג על דברים או לחיות, לאהוב את החיים ולראות כמה הם נפלאים. אם תלכו בדרך הזאת, תמיד יהיה כיף. אני אחייך אליכם ונמצא עוד דרכים לשפר ולשפר את הטוב. בסופו של דבר העולם בנוי על אהבה. בלי אהבה אי אפשר לחיות. ואם נאהב ונגיע למקום הזה, נדע שהשתחררנו מכל הסבל הטראומטי ומכל הרגשות שמונעים מאיתנו לצאת לדרך. קושי, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. היה מרתק, ומה שנותר לי לאחל לך זה בריאות טובה, אריכות ימים ונחת מהמשפחה. ומה שנותר לי לומר לך שתמשיך אתה גם לחייך. אני רואה אותך מחייך, אתה עושה טוב, ברצינות.